שלום לכם, צהריים טובים, שעתיים של אקטואליה עכשיו, מיד ענייני הקואליציה המקרטעת, האם האיום של הצדדים ללכת לבחירות אמיתי על תקשורת והרוח הגבית שהיא נותנת למפגינים ועל הכתבה על אברושמי שהוצא מתאום הנשייה כדי שאפשר יהיה לצייר את הימין שוב בתור הצד האלים היחידי. על החשיפה שלנו כאן בערוץ 20 ובאתר 0404, על עבירת בנייה שבוצעה לכאורה גם בבית הפרטי של ליאת בן ארי במושב חירות, נדבר גם על זה. חבר הכנסת מתן כהנא יהיה איתנו אחרי הסקרים המחמיאים לימינה, נדבר גם עם חברת הכנסת קטי שטרית, נדבר גם על הקורונה, 597 נפטרים מתחילת המגפה הזאת, כ-400 איש חולים במצב קשה. האם קהו עינינו וגס ליבנו? למה הפסקנו להתייחס למגפה הזאת ברצינות? וגם, למה כדאי לכם לקחת ויטמין D בעניין הזה? נדבר גם על הרב הדין שטיינזלץ, זכר צדיק לברכה, שנלקח לבית עולמו ביום שישי האחרון. יש לנו עוד כמה וכמה נושאים, אבל לפני כן נציג לכם את האורחים שלנו כאן באולפן. דוקטור איתן לסרי, מומחה לממשל, מינהל ציבורי וכלכלה פוליטית, ולשעבר יועץ בכיר לראש הממשלה, שלום. ואלי חזן, מנהל אגף הסברה בליכוד, שלום גם לך. נדמה שהסיפור הפוליטי, אם נפתח בו ולא בקורונה, הגדול הוא שפשוט דוהרים לבחירות. אנחנו שומעים עכשיו דיווחים מתוך קבינט קורונה על צרכות שם, על בני גנץ שצורח על ראש הממשלה, ישיבת הממשלה לא כונסה, ועדת שרים לענייני חקיקה לא כונסה. מה הולך, איתן? הוויכוח עם שר האוצר על התוכנית היום. תראה, היום קרה דבר בישראל, ישיבת הממשלה לא התקיימה, זה קרה כבר בעבר, אבל זה נדיר שישיבת הממשלה לא מתקיימת ביום ראשון. הנושא עלה לדיון בגלל שראש הממשלה ושר האוצר ביקשו להעלות תוכנית כלכלית מיידית לאישור כדי לסייע לאוכלוסייה, תוכנית שנדונה בין הצוותים עם נציגי כחול לבן. ונציגי כחול לבן כמובן השתמשו בזכות הווטו לא להעלות את הנושא, ולא לקיים ישיבה פיזית אלא טלפונית, ללא אישורים וללא התאמות לתוכנית עצמה. וזה תרגילים ותכסיסים שמובילים את כולנו לאותו מישור. אבל הם אומרים מהצד השני, בכוונה שלחו לנו מאוחר את התוכנית הכלכלית, נתניהו רוצה בחירות. בסוף אולי יש פה שני צדדים שלא יכולים למשול יחד באותה כיפה. אם רוצים באמת להתלונן שלא היה נוהל מסודר ולא העבירו את זה 24 שעות קודם, או לא העבירו את זה בשעות הבוקר, אני מזכיר שאתמול המוצא שבת, הממשלה מקבלת החלטות, גם הממשלת המיעוט הקודמת, בזמן הקורונה, באחת ושתיים ושלוש בלילה, ראש הממשלה מכנס את הקבינט בשעות מאוחרות והם דנים עד שעות הבוקר. כולם עובדים פה סביב השעון. המטרה היא להתמודד עם המשבר הרפואי של הקורונה, ולצידו המשבר הכלכלי. ראש הממשלה ושר האוצר הציגו תוכנית, נדונה עם נציגי כחול לבן, וטורפדה אתמול בלילה כדי שלא תוצג היום. אוקיי, מצטרפת אלינו חברת הכנסת קטי שטרית, שלום לך. שלום וברכה. אז מה, יכול להיות שבסופו של דבר בכחול לבן צודקים, הנה אתם לא מעבירים בזמן תוכניות, אתם רוצים להפיל את הקואליציה הזאת? טוב, זה סיבות, את יודעת, שילדים קטנים אומרים בגן ילדים, הוא התחיל, לא אנחנו, זה בדיוק מה שקרה. מה שקורה כרגע זה מצב שבו כחול לבן מחפש סיבה, מחפשים סיבה שם, כדי לפוצץ את הממשלת האחדות הפריטטית, וזה חבל מאוד. למה היום לא התכנסה ישיבת ממשלה? תראי, אמר את זה לפני כן איתן, ואני אחזק ואומר, אני שוחחתי עם שר האוצר, עם ישראל כץ ביום רביעי האחרון, הוא בפירוש אמר לי שהוא ישב עם גנץ ואנשיו, הוא ישב עם עמיר פרץ והסביר להם שצריך כרגע, בשלב, זה צריכה להיות תוכנית חירום, כי הנגיף נמצא. הנגיף נמצא איתנו בגל שני, במצב שאנחנו עדיין לא יודעים מתי סופו, ואם וכאשר וחס וחלילה יגיע גל שלישי. אבל מדובר בשלושה חודשים שהם שלושה חודשים קריטיים. ההתעקשות עכשיו על תקציב שנתי בא ואומר שבתקציב שנתי אתה לא יכול בשום פנים ואופן לחרוג ממנו, ללכת איתו כמתווה אחד סדור, ולא לעשות מענקים או תוכנית חירום או משהו כזה. אבל אנחנו לעזאזל, אנחנו נמצאים במצב שהוא חירום. אז טוענים בכחול לבן, יש לנו הסכמים קואליציוניים, ההסכמים מדברים על תקציב דו-שנתי. אתם דוחפים לתקציב שיעבור עכשיו רק עד 2021. אתם לא מכבדים הסכמים קואליציוניים, אין להם ברירה אלא לעשות כיפופי ידיים.
אוקיי, אז זו סיבה למסיבה. למה אני אומרת את זה? ואני תכף אומר לך. הרי כשעברנו את הגל הראשון, עברנו אותו עם ראש הממשלה נתניהו, שהוא בעצם זה שניהל את המשבר. ירדה עקומה, התחולה ירדה, התחלואה ירדה, ואמרנו, אוי, מצוין, בוא נפתח עכשיו, נסיר את המגבלות וכו' וכו'. בטווח זמן הזה הוקמה ממשלת האחדות. כולם היו בטוחים שהכל יהיה בסדר, ואנחנו עוברים את המשבר של הנגיף, ועכשיו לא הייתה שום בעיה לחתום על הסכם שבו מדובר על תקציב שהוא שנתי. אבל מה קרה? אנחנו יודעים טוב מאוד שבחודש האחרון חל שינוי גדול במגפה, והמגפה הפכה להיות עם גל גדול יותר ממה שהיה בגל הקודם. אז רגע, אז את יכולה עכשיו להגיד בוודאות, בני גנץ ייכנס לתפקיד ראש הממשלה, לא החליפי, אלא כפי שהיה כתוב בהסכמים הקואליציוניים, ובוודאות יעבור תקציב, כל הדברים האלה הם בטוח קורים? אני יכולה להגיד לך דבר בטוח ממה ששמעתי מאוזניו, ממה ששמעתי ממנו, שהוא אמר שקשה לו לקום בבוקר וללכת לבית הספר. ואשתו אומרת לו, אבל אתה חייב ללכת, כי אתה מנהל את הבית ספר. כן. אנחנו יודעים שבמקביל אליו יש ראש ממשלה שעובד 24/7. הוא לא אומר, אין לי כוח לקום. יש מצב נתון שהוא מצב חירום, והוא מבקש לטפל בו. אני קוראת לגנץ, קדימה, בוא, אתה התחייבת להיכנס לקואליציה הזו בגלל מגפת הקורונה. תקשיב, תקשיב למומחים, תקשיב למי שאומר לך שצריך לפתור את הבעיה וכמה שיותר מהר. תירתם, אבל לי יש תחושה שזה לא משנה מה הליכוד יעשה. זה לא משנה מה נתניהו יעשה. תמיד התגובה שתהיה מצד גנץ היא לא רוצה, לא יכול, לא מוותר. ואנחנו רואים את זה בחוקים. אוקיי, השאלה... אנחנו רואים את זה בדברים שמתנהלים כרגע. כרגע נראה שלשני הצדדים אין אינטרס ללכת לבחירות. גם הליכוד לא בסיאו, כחול לבן גם מתפוררים. השאלה אם יש משהו שהליכוד יכול לעשות כדי למנוע את זה, כדי להתגמש, כדי שאנחנו לא נעשה רעיונות כאלה, שכמו שאת אומרת, בחוץ יש מגפה ואנחנו פה מתקוטטים. את צודקת. אני חד משמעית אומרת שצריך למצוא איזשהו פתרון. אני הייתי... מה יכול להיות? ממצא את היכולת. אז אני הייתי ממצא את היכולת, יושבת עם גנץ ואומרת לו, תקשיב, תקום, אם אתה לא רוצה להיות ראש ממשלה חליפי ולא לעמוד בהסכם, שהתחייבת, אז תגיד את זה לציבור, תגיד, אני לא רוצה להיות ראש ממשלה חליפי. זה לא מה שהוא אומר. להישאר, רק רגע, אני לא רוצה להישאר בקואליציה שנועדה, אני חוזרת ואומרת, היא נועדה לטפל בנגיף. זו הסיבה שהוא אמר, כבל עם ועדה, אני נכנס לקואליציה הזו, כי אני רוצה שהקואליציה הזו תהיה קואליציה שתטפל בנגיף. אבל מה שאנחנו רואים כרגע, זה ויכוח שולי על תקציב, שאפשר לפתור אותו במספר דקות, עם רצון טוב, עם נפש חפצה. השאלה היא פה, האם זה מה שהוא רוצה? האם כל אלטרנטיבה שנביא לו כרגע, היא תהיה אלטרנטיבה שמספקת אותו? זה לא כל כך בטוח, וזו השאלה הגדולה. אוקיי, אלי חסדן מהליכוד נמצא כאן, אתה רוצה לשאול אותה משהו? לא, אני למעשה מסכים עם קטי, אני חושב אבל הפוך ממנה, אני חושב שבסופו של יום נתניהו וגנץ התכנסו, יפגשו ויפתרו את העניין. כלומר, אף אחד לא רוצה בחירות, זה לא טוב, וידענו מההתחלה שיהיו בעיות בממשלה הזאת. כלומר, שני צדדים שחושבים בצורה אידיאולוגית שונה לחלוטין, ממשלת אחדות שדי נכפתה על שני הצדדים, אני מאמין שבסופו של יום שניהם... כן, כרגע המאבקים, בוא נודה על האמת, הם ממש לא אידיאולוגיים. יש פה מאבקי כוח פר אקסלנס. אני לא יודע בת כמה היית ב-1984 עד 88, כאשר הייתה ממשלת האחדות... יותר מבוגרת ממך. כן, כולה בשנתיים. אני זוכר למשל ששמעון פרס רצה לפטר את יצחק מודעי, כי הוא קרא לראש ממשלה מעופף. בסדר, אנחנו לא שם, הדברים האלה היו צפויים... אבל אלי, אני שואלת עכשיו, אני אשאל אותך שאלה. אלי, האם אתה באמת חושב שהוא מעוניין? תראה, אנחנו יושבים על דברים, אני אתן לך דוגמה, למשל, בוועדה שאני נמצאת בה, בוועדת חינוך, שאני אמורה לרכז את הקואליציה, אוקיי? כל מה שמובא לדיונים, זה דברים שקשורים לשמאל. למה דברים שקשורים לשמאל? מה עניין ועדת חינוך עם ההפגנות? עם כל הכבוד, נגמרו כל בעיות החינוך איזה במדינה, דיון, איזה דיון היה בוועדת חינוך בנושא ההפגנות? רם שפע, שהוא יושב ראש הוועדה, כן. הביא לדיון את נושא ההפגנות. שבוע לפני כן הוא הביא את נושא זהות יהודית. האם התוכנית הזו בבתי הספר הממלכתיים, האם היא צריכה להיות או לא צריכה להיות? לא משנה ששבוע אחרי זה הוא הביא תוכנית. אוקיי, זה בתחום האחריות.
לא, אני רוצה לחזק אותך, קטי, סליחה. זה כן, זה כן. קטי, אני רוצה לחזק... אם אתה הולך לכל... קטי. שנייה, שנייה. פגשתי את שר החינוך לפני כמה ימים, והוא אמר, אנחנו פועלים כאילו בשני מישורים, אותה קואליציה, ויושב ראש הוועדה, שהוא מהקואליציה, משתמש בי כאילו אופוזיציה שלי. מכנס את הוועדה, במקום לדון בדיוני פתיחת שנת הלימודים, ובקשיים והכשלים שעומדים בפנינו, הוא מעלה נושאים שהם פופוליסטיים לפני בחירות. נכון, לזה בדיוק התכוונתי, שמעתי נפש חפצה. ולכן השר לא הגיע לפגישה. נפש חפצה, האם באמת אתם רוצים שותפות? האם באמת נגיף הקורונה מעניין אתכם? האם באמת אתם רוצים למגר את המגפה? או שאתם מדברים, תקשיבו, אנחנו מדברים על 15 חברי כנסת, עם, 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 עם כמות של שרים, בדיוק כמו כמות השרים שקיימת בליכוד, קיבלו את כל מה שהם רצו. אני מדברת איתך על סעיף שאפשר לפתור אותו במספר שניות. אוקיי, אז אני רוצה לשאול אותך, קטי, מה בעינייך הפתרון כרגע? אנחנו נמצאים במצב בלתי אפשרי. אי אפשר לנהל ככה ממשלה, אי אפשר לנהל ככה כנסת. אז יש שתי אופציות כרגע. אם לא מצליחים להגיע להסכמות, או את הרי לא תשכנעי את גנץ להתנהל אחרת. אז או שמחליטים שהולכים לבחירות, או שעושים שינויים קואליציוניים ובונים ממשלה אחרת שלכאורה הייתה יותר טבעית. אז הייתי אומרת לך שכל התשובות הן נכונות, תמיד יש אלטרנטיבות. מה האלטרנטיבה? אני לא יכולה להגיד לך מה האלטרנטיבה, כי תלוי מה יהיה בשבועיים הקרובים. שבועיים הקרובים הם שבועיים קריטיים, הם שבועיים קריטיים למדינה, הם שבועיים קריטיים לממשלה, ואני מאוד מקווה, באמת, כמו שאמר אלי. תסבירי למה, מה יקרה בשבועיים הקרובים? בשבועיים הקרובים צריך להחליט, הממשלה, הכנסת תתפזר אם לא יוצא תקציב עד 25 באוגוסט, בדיוק. לאוגוסט. אם לא יקרה, אז זה הכל מתפרק. הכל מתפרק. עכשיו, אני מציעה לכל מי שחושב שזה מחמיא לו עכשיו הסקרים, תמיד אנחנו מתחילים ממספר מסוים ואחר כך יורדים למספר אחר. את רומזת בעצם לימינה. לימינה, כן. אני מציעה לימינה באמת להתכנס עם עצמם. אני חשבתי שכשאומרים שכולנו תחת אלונקה אחת ואנחנו כולנו נרתמים, אז שיבינו שיש פה מצב שהוא מצב של חירום. כשאני שומעת שיושב ראש המפלגה קם ואומר שאנחנו לא בטוח נמליץ על נתניהו בפעם הבאה, אני מציעה לו, הציבור שלו לא יאהב לשמוע את זה. אבל הוא באופוזיציה. בסדר, אבל כל הסיבה שהוא הלך לאופוזיציה, הוא אמר מראש, גם סמוטריץ' אמר, אנחנו נלך לאופוזיציה ונמרר לנתניהו את החיים, והוא עומד במילה שלו. בסדר, אבל אנחנו גם יודעים לשתף פעולה בהמון דברים. כשסמוטריץ' הביא את נושא הארגונים ההומניטריים, והוא ציין, למרות שבנט חתם פעמיים על העברת כספים, על פטור ממע"מ וממס בלו, אז דווקא שיתוף פעולה שהיה עם סמוטריץ' שהעלה את הארגונים האלה, מיד אני בעצמי פניתי לראש הממשלה, אמרתי לו, תקשיב ראש הממשלה, מדובר בארגוני שמאל שתומכים ב-BDS, הוא נהנה לקריאתי, הוא אמר לי, אין בעיה, הם יוצאו, ונשאיר רק את האום. אם כך, מה היית מצפה מבנט עכשיו? לא לבקש שום תנאי לבוא ולהצטרף, וכך שמפלגות אחרות שחושבות שהכל תלוי בהן, התחילו להבין שיש גם אלטרנטיבות. זה הצעה שכבר נעשתה באופן רשמי, או שזה רק פה דרכנו? לא, זו הצעה שלי. זו הצעה שלי. אני מציעה, באמת, כרגע יש יותר מדי דברים שהם חשובים. בעיקר המדינה וכל אותם אנשים שמתמודדים לכנסת ודוגלים בכל מיני סיסמאות שהן סיסמאות מצוינות שגם יישמו אותה. אם המדינה חשובה לך, בוא ותצטרף. בעצם מה שאת אומרת, את קוראת לימינה להצטרף ללא תנאים ולהפוך בעצם את הקואליציה לקואליציית ימין, אז אולי גנץ צריך לדאוג שלא יעמדו בהסכמים הקואליציונים איתו. זה לא לעמוד בהסכמים הקואליציוניים. זה לשים את המדינה לפני כל דבר. יש פה מגפה, חברים יקרים, נכון שיש פה, שהסירו את המגבלות והכל נראה שזה תחת שליטה, יש פה מגפה שאנחנו לא יודעים אם היא תשנה את פניה בגל השלישי. לצערי, אני חושבת שהיא תשנה את פניה, כי בגל השלישי אנחנו נכנסים לתוך החורף, ואנחנו לא יודעים אם אדם שמגיע עם שיעול, האם הוא חלה בדלקת ריאות, או האם יש לו קורונה. ולכן בתי החולים, אני כרגע מגיעה, מדברת איתכם מהצפון, מקיפה את שבעת בתי החולים הציבוריים, שלצערי הרב לא מקבלים מהממשלה את התקציבים הראויים להם, מפני שהם בתי חולים ציבוריים, לא ממשלתיים, בניגוד לממשלתיים. הם מקבלים לפי פר חולה שניגש אליהם בטופס 17, דרך הקופות. והם פותחים מחלקות של קורונה. בשערי צדק פתחו 8 מחלקות, בעין כרם פתחו.
בבית חולים בנצרת, ששם אני מגיעה עכשיו מכם לשיחה, פתחו שם מחלקת קורונה, בלי, את יודעת, המכשיר שבודק את הקורונה. אז איך, רגע, מה את עושה, את חברת הקואליציה, מה את עושה כדי שהם יקבלו תקציבים? יפה מאוד, אני הגשתי שאילתה, הסגן השר השיב לי שמעבירים להם תקציבים בימים אלו, יעבירו להם תקציבים, מחר מגיעה מכונה לאחד משלוש בתי החולים בנצרת, מגיעה אליהם מכונה שתבדוק את הבדיקות, ואני רוצה שגם שאר בתי החולים יקבלו, וגם תקציבים, כי בתי החולים הציבוריים, כשבן אדם הגיע עם קורונה, הוא לא שואל את השומר בכניסה, רגע, אם זה בית חולים ממשלתי או ציבורי? צריך לדאוג להם, כי אנחנו לא נמצאים בתקופה נורמלית, אנחנו נמצאים בתקופה במצב שהוא חירום, מצב חירום, ולכן צריך קודם כל שתהיה כתובת לכל בן אדם שמגיע לבתי החולים ומבקש לטפל במחלה. לפני שאנחנו נפרדות, אני רוצה לשאול את דעתך על הכתבה שהייתה באולפן שישי, שבה ראינו את יונה אברושמי, אותו אחד שרצח את מיל גרינצווייג ב-84, שבעצם רמז, קרא, שצריך להתנהג באלימות כלפי המפגינים. מה חשבת על זה? תראי, קודם כל, אני שמחה מאוד שאני שומרת שבת ולא צפיתי בתוכנית, אבל במוצאי שבת שמעתי את עמית סגל, ואני אחזור על מה שהוא אמר, כי לדעתי הוא אמר את המשפט הכי חשוב. הוא אמר שהתקשורת מחפשת, כמו שהיא מעודדת כמובן את כל הציבור לצאת, בלי שום בושה, בלי שום מחסומים, קוראת לכל הציבור לצאת להפגנות, וזה קורה. זה קורה אצל כל אותם עיתונאים הנאורים שמבקשים לעשות, להוציא את האנשים מהבתים, כמו ההתבטאויות שהייתה של, שאני, אין לי בעיה לציין אותם, אבל התבטאויות שקורות לאנשים לצאת להפגין, כי זו הזכות הדמוקרטית שלהם. כן. אז פשוט לחפש דווקא את יונה, את אותו רוצח נתעב, ולהציג אותו כמי שמייצג את הימין, תסלחי לי, זה בפירוש מגמתי. אמר עמית סגל, למה אתם לא מראיינים? הוא ציין שני רוצחים אחרים שרצחו, שפגעו, אבל הם מהשמאל. למה אותם אתם לא מציגים? כן. למה אותם אתם לא מביאים לשידור? כן. קטי שטרית, תודה רבה. לפי דעתי, הכותרת מהרעיון שלנו, את קוראת לימינה להצטרף לממשלה על חשבון כחול לבן, שזה בהחלט מעניין. תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, כל טוב. טוב, בהחלט מעניין, לא? כן, א', צריך לזכור, שרה, שכבר מלכתחילה, כלומר, כשנתניהו הקים את הממשלה, הוא קרא לימינה להצטרף לממשלה. עכשיו, זה די ברור. תכף יהיה איתנו חבר כנסת מתן כאן, אני אשמע מה הוא אומר, אנחנו פה אולי מתחילים לפרום את הקואליציה. צריך לזכור את הדבר הבא. שאם בנט היה מקבל להיות שר ביטחון או שר בכיר אחר, סביר להניח שימין היו חלק מהקואליציה. הוא הציעו לו את תפקיד שר החינוך על פי הפרסומים, והוא לא רצה. נכון, הוא לא רצה, הוא רצה או ביטחון או בריאות, אם אני זוכר נכון. בריאות וביטחון ביחד. בריאות, ביטחון וכדומה, והוא לא רצה. בסופו של יום זה עלה וירד על הדבר הזה. עכשיו, לפעמים צריך להיכנס מתחת לאלונקה. זאת אופציה שקיימת. או שמבחינתו, הוא עושה נכון. הוא באופוזיציה. ממרר את החיים, עד שיגידו לו, כך מה שאתה רוצה. אני רוצה לומר משהו להיות הגון יותר. בנט לא בקואליציה. לכאורה הוא באופוזיציה, אנחנו מסיים במצב... לא לכאורה, הוא באופוזיציה. באופוזיציה, אבל אנחנו... יש נושאים, כמו שאמרה חברת הכנסת קטי שטרית, שמשתפים פעולה בעניינים שהם הולמים את שני הצדדים, גם אותו באופוזיציה. וישבתי בכנסת שנים, העברנו הרבה חקיקה, כששיתפנו פעולה בין חברי כנסת על עניינים מסוימים. מה שאני רוצה לומר, שהקואליציה הזו מותקפת מימינה, על ידי ימינה ובנט, שמאתגרת נתניהו בחקיקה כזו או אחרת כדי להביא את הבטחות הבחירות שלו. כדי להביך אותם. מותקפת על ידי יאיר לפיד משמאל, מרכז, לגנץ, כדי להעמיד אותו במבחן כל ההחלטות והמלצות שלו. ומותקפת פנימה בתוך הקואליציה על ידי נציגי כחול לבן. כששרי הליכוד אומרים, אנחנו אומרים X, הם אומרים Y, הם לא בשלים, הם לא בשלים, הם לא מספיק מעורבים, וכל מה שאנחנו אומרים, התורה הם אומרים הפוך, כדי להכין אופציה לבחירות. אז שנייה, אז לפני שתגיד לי את המסקנה שלך משלוש המתקפות האלה, בוא נראה מה אומר יאיר לפיד היום לנתניהו. זה שאין היום ישיבת ממשלה ואנחנו דוהרים לבחירות, רק כי לראש הממשלה יש כתבי אישום, וזה כל מה שמעסיק אותו, זו בושה וחרפה. לאנשים אין מה לאכול, עסקים נסגרים. אנחנו בגלל זה ביום רביעי הקרוב נשים על שולחן הכנסת את הצעת החוק שלא מאפשרת לאדם לרוץ לראשות הממשלה עם כתבי אישום פליליים. המצב לא יכול להימשך.
כן, אז היינו בסרט הזה. שרה, לאנשים אין מה לאכול ועסקים נסגרים, ואני, יאיר לפיד, אתנגד לתקציב שבא לפתור את העניין הזה. לא, אני אשים חוק. שימנע מראש הממשלה עם כתב אישום להתמודד. אני רוצה לומר משהו, הוא יורה פה באוויר, משתנה שני טעמים. נכון, הוא מחזיק פה כדור באקדח שגנץ יכול להשתלב איתו, הוא והעביר את המסרים לנתניהו, אם תרצה להפיל את גנץ, אני הראשון שינקום בו על הבגידה שהוא עשה לי, ומצד שני הוא אומר לגנץ, אם תרצה להפיל את נתניהו, אני איתך בלהעביר את החוק, אני מוכן לספוג את הבושה והכישלון שגרמת לי, כדי להפיל את נתניהו בחוק החדש הזה. עכשיו, הוא יורה אותו מוקדם מדי, משני טעמים. גנץ יכול להצטרף אליו, אבל עדיין הוא לא מוכן לגזור את החבל עם נתניהו. הוא גם אומרת, לא יכול, הוא לא יכול להציג אלטרנטיבה. כלומר, לא. כרגע הוא מרגיש חלש, הוא לא ירצה אבל הוא מעלה את החוק כדי להעמיד את גנץ במבוכה, ואו לקבל תמיכת גנץ. מבחינת גנץ, זה האמצעי שהוא יכול להחזיק את נתניהו בצורה קצרה יותר, ולאיים עליו מהפוך, בצורה הפוכה, לא ללכת לבחירות, שמה אני אתמוך בחוק הזה. אבל מה שקורה עם יאיר לפיד, הוא ממהר לעלות את החוק. החוק הזה כנראה ייפול, כי אם אני גנץ, וכשאני מבין את הראש של גנץ, הוא כועס על נתניהו, הוא יוצר משבר, הוא מושך לכיוון בחירות, אבל הוא עדיין לא הגיע לשם. זאת אומרת, גם נתניהו וגם גנץ עדיין לא חתכו את החבל ללכת כל אחד לכיוונו וללכת לבחירות. ובגלל שהוא מעלה את הצעת החוק הזו כרגע, אני חושב שהוא יחטוף הפסד בפרלמנט, בהנחה שגנץ יעבוד בצורה חכמה יותר, ו... אז אמרת מתקפה משלושה צדדים, יש את ימינה, יש את... לי אין ציפיות מבנט. בנט לא יצטרף לממשלה, הוא לא נמצא בתוך הקואליציה, אין לי ציפיות ממנו לתמוך בי, בטח לא להיכנס איתי לנגמש. מצד שני, מצד שני, לכאורה... רגע, שנייה, אתה עכשיו בעיניים של יועץ פוליטי, אבל לכאורה, אם היית מסתכל על זה בעיניים של אדם מהיישוב, אתה אומר, אתה לא בקואליציה, בסדר גמור, אתה חושב אחרת בעניינים שונים, אבל אתה לא באמת רוצה עכשיו להוביל לבחירות. אתה לא חושב שזה... לא, אני חושב שבנט הוא אקטיבי מאוד נגד ראש הממשלה. בנט וסמוטריץ' עם הילד שקד קיבלו החלטה לאגוף את הממשלה מימין, להעמיד את ראש הממשלה במבוכה מבחינת חקיקה. כדי להראות לו שאתה ויתרת עלינו, אנחנו נאבק בך. אתה ויתרת על נוכחותנו לידך. כשהיינו בתוך הנגמש במחנה הימין, אנחנו נכניס לך מבחוץ. והם עובדים קשה כאופוזיציה. זה אבל עוד סיבה. הם עובדים קשה כאופוזיציה. מה עוד סיבה? בנט רואה עוד משפט. בנט רואה את ההתחזקות שלו בסקרים. בדיוק. מהרגע שהוא תקף את הנושא הקורונה, והוא כאילו תוקף את שני הבנימיני, נתניהו וגנץ, שהם כמו ילדים קטנים, לא מתנהלים, נכון? והוא רואה את העלייה שלו בסקרים וממשיך לתקוף. כי הוא רוצה לעבוד אלטרנטיבה להתקוף. להוציא את הסיבה העניינית. הסיבה המרכזית זה למשוך עוד קולות מהבייס. כלומר, אנחנו הגענו למצב, אנחנו רואים את זה בשלוש מערכות הבחירות האחרונות, שיש כאן סוג של מספרים שהם די קבועים פחות או יותר. מה שבנט מנסה... מבחינת חלוקה של ימין שמאל. כן, כן, מבחינת חלוקה של ימין שמאל. ומה שבנט עושה, ברוב תבונתו, הוא מנסה למשוך קולות מהליכוד. אבל אמרה פה קטי, והיא צודקת, תזכרו תמיד, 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 שמאז שבנט הצטרף למערכת הפוליטית, הסקרים מראים משהו אחד לפני הבחירות, ותוצאות הבחירות בדרך כלל מראים חצי, אם לא הרבה פחות אני רוצה, מזה. אני רוצה לחזק, בדרך את, כלל. לחזק את זה. התקשורת בשנים האחרונות טיפחה את יאיר לפיד כאלטרנטיבה לנתניהו, עברה לטפח את גנץ כשנכשלה, נתנה מה שנקרא, אימצה את ליברמן. בשתי מערכות בחירות אימצה את ליברמן. לחלוטין. איש האמצע החזק שיכול להפיל את נתניהו ולתת את הכוח לשמאל. זה מה שהוא הלך ואמר לאנשים. ועכשיו פתאום התקשורת מטפחת את בנט. בנט הוא הפתרון, בנט הוא המנהיג האולטימטיבי, בנט מתחזק, צריך להיות ער לכך. אני מסכים עם אלי, תמיד הוא התחזק לפני הבחירות. עכשיו גם פתאום אייזנקוט זה... בכיכר מלכי ישראל. בכיכר רבין, ובזמן שהוא מנגן, שתינו לו שישה מנדטים. זה... זה לא רק זה, איתן, זה לא רק בנט. צריך לומר את זה ביושר. התקשורת הישראלית מטפחת... אולי הוא רק צריך כמה שיעורי גיטרה, אולי הסיפור הוא די כאן. צריך לומר ביושר שהתקשורת הישראלית מטפחת את כל מי שנראה כאלטרנטיבה לנתניהו. זה לא בנט, זה לא רק בנט. זה תמיד היה, כלומר, הייתה תקופה שציפי לבני ויאיר לפיד, הייתה תקופה שאולמרט נהדר על ידי התקשורת. אני רוצה לצטט את העיתונאית שלי יחימוביץ' מבחירות 2006, שאמרה, זה לא משנה מי יתמודד נגד נתניהו, התקשורת תמיד תאדיר ותטפח אותו. חברים, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה לפרסומות. חבר הכנסת מתן כהנא כבר נמצא כאן, מיד חוזרים. שבנו אליכם, ומצטרף אלינו חבר הכנסת מתן כהנא, ימינה, שלום. אני לא יודעת אם שמעת כשהיית בחדר האיפור, אבל בינתיים חברת הכנסת קטי שטרית, קטי או קטי? קטי.
קטי שטרית הציעה לימינה להיכנס לממשלה על חשבון כחול לבן ולהפוך בעצם לקואליציה יותר אורגנית שתעבוד כמו שצריך, ואמרה אל תשימו תנאים מוקדמים בצד. עכשיו, לפני שננהל את השיחה הזאת, נגיד, אני מספר 8 בימינה בבחירות, ולכן מי שינהל את השיחה הזאת זה הלל ביטון רוזן ודוקטור איתן לסרי. ערב טוב. יאללה, תענה קודם כל לקטי. אז הם שואלים את השאלה שלך. לא, הנה, אני אמרתי מה השאלה. מה שאני יכול להגיד על הדבר הזה זה שאני אמליץ לנפתלי בנט בשום פנים ואופן לא להיכנס לממשלה, שראש הממשלה שלה מתעסק אך ורק בעצמו, עושה כל מיני תכסיסים ותרגילים פוליטיים כדי לבנות איזה מפלגות קש, כדי שירוצו בבחירות הבאות, בגלל שיקולים אישיים, לא מקבל תוכנית עבודה שנפתלי בנט כבר שם לפני 4 חודשים, וגרר אותנו למצב של 1,000,000 מובטלים, אנשים שתכף מתחילה שנת לימודים, לא יודעים איך לקנות ספרים ומחברות לילדים שלהם, אבל הוא, את התוכניות של נפתלי בנט, לא היה מוכן לקבל. אז צהריים טובים, חבר הכנסת כהנא. אתה למעשה אומר שאתה תמליץ לעומד בראש מפלגתך לא להיכנס לממשלה שמה שעומד לנגד העומד בראשה, לטענתך כמובן, לשיקולים פוליטיים צרים. מה כן תמליץ לנפתלי בנט? אנחנו נמצאים במשבר אולי הגדול בתולדות מדינת ישראל. אתה אומר לא להיכנס לממשלה, מצד שני, גם מבחוץ אתם לא משפיעים ולא עוזרים, אז בחירות? אני לא רוצה עכשיו להמליץ לנפתלי בנט. אני רוצה להמליץ משהו לשני ראשי הממשלה שלנו, שעסוקים רק בעצמם, שעסוקים בלריב כל הזמן, שמתעסקים בתקציב של חודש פה, חודש שם, חודשיים פה. יש לנו משבר רפואי, משבר כלכלי, והם מתעסקים במריבות טיפשיות כמו איזה שני ילדים. תתאפסו על עצמכם, תעבירו תקציב, תייצבו את השורות, תראו שאנחנו מוכנים, ממגרים את הגל השני, ערוכים לגל השלישי, ואז אני אמליץ לנפתלי בנט ללכת לבחירות. חבר הכנסת כהנא, אנחנו, גם אתה כמובן, לא נועדנו לחנך את מי שעכשיו מוביל את מדינת ישראל. כפי שזה נראה, מדינת ישראל דוהרת לבחירות. יש לכם אפשרות לעשות את זה מתוך הקואליציה או מהאופוזיציה. מה בסופו של יום אתה תמליץ לעומד בראש מפלגתך? אני אמליץ לו שעכשיו אנחנו לא רוצים ללכת לבחירות, כי אנחנו באמצע מלחמה, ובאמצע מלחמה לא הולכים לבחירות. אבל זה לא תלוי בכם. אז תקשיב, אם זה לא תלוי בנו, אז שיעשו שני ראשי ממשלה שלנו מה שהם חושבים נכון. אחר כך אי אפשר לבוא אלינו בתלונות. אנחנו חושבים שעכשיו למדינת ישראל בחירות זה דבר רע. אנחנו חושבים שעכשיו צריך להעביר תקציב. אנחנו חושבים שצריך לייצב את המצב, ששני ראשי הממשלה שלנו יפסיקו להתקוטט ביניהם כמו איזה שני ילדים, ויתחילו לעבוד בשביל עם ישראל, כמו שיש מנהיג אחר שעושה, נפתלי בנט. אתם תצביעו בעד תקציב חד שנתי? אנחנו נעשה מה שטוב למדינת ישראל. נשקול את התקציב שיגיע, נראה מה קורה עם התקציב הזה ונחליט מה טוב. חבר כנסת כהנא, אני שמח שאתה נצמד למאבק על הקורונה, ואני רוצה להתחיל במחמאה של ראש המפלגה שלך, שפעל נכון לדעתי, באיתור המלונות כאחסון או כאמצעי להפריד את חולי הקורונה, ולתת להם פתרון מיידי. זה היה בגל הראשון, אני רוצה לתת מילה טובה. אבל להערכתי הוא נכנס חזק מדי לניהול הקמפיין הזה, כי הוא ראה שזה מוסיף לו הרבה קולות. א', עד מתי תרכבו רק על הנושא הזה כדי לקבל יותר קולות בסקרים? וב', איפה הקו האדום שנייה? איפה הקו האדום שלכם? ואני מבין שאתם באופוזיציה כרגע, ואתם רוצים להראות לנתניהו שאתם תוקפים אותו מימין. איפה הקו האדום בחיבור הבא עם ליברמן ולפיד? אנחנו לא עסוקים עכשיו בחיבורים פוליטיים וכולי. אנחנו עכשיו עסוקים בלהראות לממשלה איך צריך להתנהג. נפתלי בנט לקח על עצמו את נושא הקורונה, מסתובב בארץ, אני אומר לך, אני משתתף איתו בסיורים. הוא יורד, פוגש בעלי עסקים, פוגש את העצמאים, רואה את המצוקות שלהם, חש את המצוקות שלהם בעצמו, והוא מראה, והוא שם תוכניות. אני אומר לך, הוא לוקח את זה ברמה האישית. אם זה לא התפקיד של אופוזיציה, אז אני לא יודע מה התפקיד של אופוזיציה. אני בכל זאת אתערב. מה יכניס את ימינה לממשלה? הרי בעצם הסיבה שימינה, רק שנייה, הסיבה שימינה לא בממשלה, אנחנו זוכרים, הייתה הדרישה של נפתלי בנט לקבל תיק בכיר יותר מהחינוך, לא? בריאות, ממתי בריאות נחשב יותר מחינוך? אוקיי, אז אני לא יודעת, אבל הוא לא רצה להיות שר חינוך, הוא רצה להיות שר בריאות או שר ביטחון. האם אחת מההצעות האלה עכשיו תכניס את ימינה לממשלה, כי זאת בעצם התשובה לשאלה שנשאלה בבניית הקואליציה. שרה, שאלה מצוינת, למרות שאת... אני מאוד מודה לך, אדוני. מפלגת ימינה לא נמצאת בקואליציה מסיבה אחת פשוטה, כי בנימין נתניהו לא רצה אותה בקואליציה. בנימין נתניהו אפילו לא הזמין אותנו פעם אחת לישיבה של מסע ומתן. הוא נתן לנו במטאפורית ביתה בראש, והראה לנו את הדרך החוצה מהקואליציה. לא היה שום מסע ומתן, שום רצון שבנימין נתניהו להכניס אותנו לקואליציה. אני מניח שהוא מצטער על זה, אבל זה לא העניין. אני אומר לך, שרה, קדוש ברוך הוא עשה לנו נס, שאנחנו לא חלק מהקואליציה הכושלת הזאת,
קואליציה שמתעסקת רק במריבות אחת עם השנייה, במס הכנסה של ראש הממשלה, ובאיך משפצים את הדירה ואת הלשכה של ראש הממשלה השני, במקום לעזור לעם שלנו בקורונה. אבל מה יכניס אתכם לקואליציה? תכף המגזר השלישי קורס פה. כל כנפיים של קרמבו, אחריי, קרן קרב, כל הדברים האלה, 10,000 מורים של המגזר השלישי הולכים להיות מפוטרים תכף כי אין תקציב. אז תתמוך בתקציב, תתמוך. מה יכניס אותנו? אני מקווה שכלום. אין לנו מה לחפש בממשלה כל כך כושלת. שתתאפס על עצמה, שתייצב את הקווים, ואחרי זה נחליף אותם. אם חשוב לכם העסקים שנפגעו ולתת להם פיצוי מיידי, וחשוב לכם את אותם האנשים שהגיעו לחתונות ואירועים ושילמו כסף ולא מקבלים את הכסף בחזרה כי האולמות מסרבים, וחשוב לכם לבוא ולתת סיוע לאותם תנועות נוער כמו כנפיים של קרמבו, כשראיתי שבנט אימץ אותם לחיקו, תתמכו מיד, תדחפו לתקציב מיידי, חד-שנתי שמאשר כרגע את החודשים הקרובים למניעת זליגה של המשבר בגלל הקורונה, ואז יבוא תקציב נוסף עם מיסים, ויהיה מסודר. ייתכן מאוד שזה מה שנעשה, לא צריך אותנו בשביל זה בקואליציה. ייתכן מאוד שיביאו תקציב. אולי תכריזו שתתמכו מבחוץ, נסייע. ייתכן מאוד שנתמוך בתקציב הזה. אתם יכולים לתמוך מבחוץ, בלי להיות בקואליציה. נכון, נכון. אנחנו נתמוך במה שטוב לעם ישראל. ואנחנו חושבים שעכשיו בחירות זה לא טוב לעם ישראל, כי יש פה שני ראשי ממשלה כושלים, שהם צריכים רגע להתאפס על עצמם, לעשות משהו מיידי, אבל אחרי זה חייבים להחליף אותם. מתן, אני אשמח לשאול אותך שאלה. אתם בסופו של דבר מפלגת ימין. אחד מהדברים שלא קורים כרגע ומאוד מציקים למחנה הימין זה נושא הריבונות. מדוע אתם לא מגישים הצעת חוק החלת ריבונות? ייתכן מאוד שאנחנו נגיש בהקדם הצעת חוק להחלת ריבונות. אנחנו בהחלט חושבים שזה הזמן להחיל ריבונות. אנחנו חושבים שלא יהיה לנו ידיד יותר טוב מזה בבית הלבן, וזו עת רצון. אני מודה שעכשיו אנחנו מאוד מאוד מרוכזים בנושא הזה של הקורונה, אבל אתה יודע מה? אני לא רואה שהקואליציה הנוכחית תזרום איתנו בעניין של החלת ריבונות. ליברמן כבר הצהיר שהוא יתמוך במהלך של החלת ריבונות מלאה. אתם גם בעד החלת ריבונות מלאה ללא תנאים, רק שנייה. למה אתם לא מגישים הצעת חוק, כפי שסמוטריץ' עשה למשל, עם ועדת הביקורת על בגץ? ליברמן, כל דבר שהגשנו הוא הצביע נגד. שלא יספרו לך סיפורים, כל דבר שאנחנו מגישים מצביעים נגד. באופן כללי יש תחושה שאנחנו, מפלגת האופוזיציה הכי יעילה ונחושה שיש, וכולם קשרו נגדנו קשר לפסול ולהפיל כל הצעה שאנחנו מעלים. ככה היום הכנסת מתנהלת. אין אף הצעה שאנחנו מעלים שאנחנו מצליחים להעביר. זה בכוונת מכוון. גם דברים שלכאורה כולם כאילו תומכים בהם, שהם ימין מובהק, כולם מצביעים נגד. אני לא רואה איך דברים שאנחנו מעלים עוברים בכנסת הקרובה. דיברנו הרבה על קורונה, ובאמת זה עניין אולי הבוער ביותר הסדר היום. אבל אחד הדברים שהכי חורים במדינת ישראל כרגע זה כל הסוגיה של מלחמה בטרור. אתה הגעת לא מזמן לדיון בבגץ שעסק במניעת הריסת בית המחבל שרצח את עמית בן יגאל. איפה אנחנו יכולים לקדם יותר דברים מתוך כנסת ישראל שבעצם יסייעו במאבק טרור בלתי פוסק? אני אומר לך שאנחנו בנושא הזה משתפים פעולה כמה חברי כנסת ממגוון מפלגות. אני יכול פה לפרגן גם לדוקטור שלמה קרעי, גם לחבר הכנסת החדש מהליכוד קלנר. אנחנו באמת משתפים פעולה בנושאים האלה, מגישים הצעות לסדר גם למליאה, גם לוועדת חוץ וביטחון, בנושא הזה של כספים לטרוריסטים, בנושא של אי הריסת בתים. זה דברים מזעזעים שמדינת ישראל, זה אובדן השתונות. אובדן השתונות שעדיין לא הורסים את ביתו של המחבל שרצח את עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה, או מחבלים אחרים. המשפחות שלהם ממשיכות לקבל ביטוח לאומי במדינת ישראל, כאילו כלום, ממשיכים להיות אזרחי מדינת ישראל. זה פשוט תעודת עניות למדינת ישראל, ואנחנו חייבים להילחם. אנחנו לשאלה האחרונה לסיום. חבר הכנסת כהן, אתה אמרת היום או אתמול, אם אני לא טועה, שבנט צריך לרוץ לראשות הממשלה. אתה חושב שכך. בהנחה שאתם נערכים לכך והסקרים מחמיאים לכם, ראיתי כמעט 20-25% הוא קיבל בהתאמה מול נתניהו, שהיה כמעט פי 2. בכלל, אני רוצה להעיר פה שכשלושת המועמדים שהתמודדו מול נתניהו נמצאים חצי ממנו, ובערוץ 12, מישהו ככה בעריכה, שם את נתניהו באותו גובה עם כולם, אבל המספרים יהיו למעלה. אוקיי. בזמן שאתם נערכים להליכה לראשות הממשלה, מה צריך לקרות בין נתניהו לבנט, או כלפיכם, שיגרום לכם לקום היום ולסייע לממשלה ולהצטרף לממשלת מיעוט 61 או 62 איש? אני אחזור על מה שאמרתי בתחילת התוכנית. אני אעשה כל מאמץ שימינה לא תיכנס לממשלה הנוכחית או תחת ראש הממשלה הנוכחי. ראש הממשלה הנוכחי, אני אגיד את זה בצורה הכי ברורה שיכולה להיות בעולם. ראש הממשלה הנוכחי נכשל כישלון חרוץ בטיפול שלו בקורונה, כישלון שנובע אך ורק מנקמנות אישית
בנפתלי בנט מהחשש שלו שנפתלי בנט יצליח לעשות דברים שהוא נכשל בהם. אבל אמרת את זה. נכון, מה אבל, כן? אבל זאת האמת. מה, אני לא מאמין כן. שאתה לא חושב על אופציה כן. אחרת. אין כן, יש פה נס שאנחנו יש, לא... יש נקמה, אני מרגיש. לא, זה... מה לא עוד? מה עוד? אני אומר לך, אני צעיר בפוליטיקה, אבל אני רואה את נפתלי בנט ואת הילד שקד, איך הם עובדים, בלי שום נקמנות אישית, בלי שום שיקולים זרים, הם לא בקטע של להיעלב ולחפש תפיחות שכם, הם בקטע של מה שטוב למדינת ישראל. ואנחנו חושבים שראש הממשלה הזה נכשל והוא לא טוב למדינת לא ישראל. לא תמליצו עליו? אנחנו, אני, אם זה תלוי בי, אמליץ רק על נפתלי בנט לראשות ממשלה. זה, זאת הצהרה חד משמעית, לא תמליצו על נתניהו? שוב, זה הצהרה של חבר הכנסת מתן כהנא. לא תמליץ על בנימין אני נתניהו? אני אמליץ על נפתלי בנט. חברים, תודה רבה, חבר הכנסת מתן כהנא, תודה על הרעיון שעזרתם לי כאן. אנחנו עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם, ועכשיו מצטרף אלינו ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים, שלום. ערב טוב. אז אנחנו עוקבים אחרי מה שקורה ברצועת עזה, היום מה שנקרא פטיש חם, על גבול הרצועה. באופן כללי, מישהו שם מתעורר, ובלונים. בוא תעשה לנו סדר ממה שקורה. נכון, מקורות בחמאס העבירו מסרים למצרים, ועל פי המסרים האלו, הרגיעה הקיימת והשברירית, כפי הנראה לקראת סיום, וזה משום שלדעתה של חמאס, ישראל נוקטת בסחבת בכל מה שקשור להסרת המצור. ולחמאס כמובן יש גם הרבה מאוד תביעות בתחום של הפרויקטים הכלכליים. דיברנו בזמנו על נמל ימי, נמל אווירי ועוד מספר דברים. גם העיתון אל-אחבר הלבנוני, אבל גם מקורות בחמאס ברצועת עזה, מדברים על סיבה נוספת, האיחור בכסף הקטרי. כזכור לנו, הפעם האחרונה שנכנס כסף קטרי, היה במרץ האחרון, ולא בטוח שנכנסו אז 50 מיליון שמספיקים כן, לשלושה חודשים. כן, שזה תמיד חודשים. מדהים אותי כל פעם מחדש. הכסף הקטרי לא מגיע, בוא נפגע בישראל. תראו, סינואר דיבר על זה כשהתחיל משבר הקורונה. סינואר אמר, כאשר אנחנו נרצה מכונות הנשמה, ניקח אותם מכם, הישראלים, והוא נקט במונח הערבי המקומי חווה, שזה סחיטה באיומים. אמר את זה סינואר, זה מוקלט, זה מצולם. גם הרדיו אל-אקסה של החמאס אומר, צריך להזכיר לישראלים שהמצור עדיין קיים, כנראה שישראלים שכחו את זה, וטלאל אבו זריפה, אחד מראשי החדר המבצעים המשותף, אומר, הכיבוש אחראי למצב שבו ההבנות מתפוגגות. אם הדבר לא מספיק ברור לנו, בואו נראה קטע קצר מסרטון שמתאר את המצב בעזה, ונאמר לאחר מכן כמה דברים על הקבוצות שיורות. אנחנו רואים פה כתבה, בואו נראה מיד מהאתר אלרד. من جديد تعود البالونات الحارقة لتتصدر المشهد الميداني في قطاع غزة والتي رد الاحتلال المخدشين بين يومين ثلاثه بقصف احد المواقع ونحن نكتب بشيطه ذو كيف هم مغيرين مشوم اسرائيل نكتت تخبت בכל מה שקשור לגיבוש ההבנות ולהסערתו של המצור. בין הקבוצות שחזרו לפעול, חרבות הג'יהאד של הג'יהאד האסלאמי, יחידות הברק, והן מצטרפות ליחידות קודמות שכבר דיברנו אליהן, אנשי הלייזר, כן. אנשי הצמיגים וכו' וכו'. אני רואה פה, אגב, סתם זה עניין יותר בהיבט הביטחוני, הם משתמשים בכדורים, בבלונים יחסית שקופים, בווידאו שראינו קודם, יש בלונים צבעוניים שיחסית נדמה לי שקל לראות אותם עוד כשהם מכינים אותם עם אמצעי... האמת שיש שם הרבה מאוד עניין של לוגו, יש לכל קבוצה את הלוגו שלה, את הבלונים, את הצבעים השונים. ראיתם מחלי גז ניידים, ממלאים במקום ומשגרים אותם. צריך לומר בהקשר זה שחמאס מונעת בימים האחרונים מסתננים, אבל בכל זאת אנחנו מדברים על 20 מוקדי דלקה. חשוב לציין גם שבעיני חמאס לא מדובר בטרור, אלא במאבק עממי לגיטימי, ולכן הוא חלק מההבנות מול ישראל. על הרקע הזה כדאי לציין אירוע שקורה לחמאס וקורה בלבנון. בסוף השבוע ניסיון כושל לחיסול של בילאל ראלי, שבעבר היה מלווהו של אוסאמה חמדאן. אוסאמה חמדאן הוא נציג חמאס בלבנון. כן. לפני שנתיים היה ניסיון לחסל את אחיו של אוסאמה חמדאן. היום גורמים ברצועה מדברים על האירוע הזה כרקע להתחממות היחסים בין ישראל לחמאס.
מעניין, נוסיף עוד עניין שהיום נתפס מחבל שבזמנו רצח בין השאר את לירז פרץ, זיכרונו לברכה, וחייל נוסף שלצערי שכחתי רגע את שמו. ידו ארוכה של צהל, מה שנקרא, זוכרת, ובסופו של דבר הגיע אליו, אז זה צריך לברך. נכון, בלעד דורמה. בואו נצרף לשיחה שלנו את דוקטור מוטי קידר, מזרחן, מרצה במחלקה לערבית באוניברסיטת בר אילן. שלום. השלום והברכה. אני לא יודעת אם שמעת את שולי דבריו של ברוך ידיד, שאומר בעצם חמאס משחקים בישראל כקלף מיקוח, ומחממים את האווירה. הם מנצלים שני דברים. א', את העובדה שאנחנו חברה רכה, שכל פעם שנופל איזשהו בלון, ודאי משהו יותר כבד, אז המדיה כולה משתוללת, ואנשים משתוללים, ועושים איזה מלודרמה לא נורמלית. זה מצד אחד. מצד שני, מערכת משפטית שמונעת מישראל להגיב בתגובה לא מידתית. כי המערכת המשפט המציאה כלל תגובה חייבת להיות מידתית, למרות שמידתיות אין בה הרתעה. הדבר היחיד שיש בו הרתעה זה כשהתגובה היא לא מידתית. אבל כן. זה אסור למערכת הביטחון לעשות בגלל השתלטות של מערכת המשפט על מערכת הביטחון. והחמאסקים מנצלים את זה היטב. טוב, בוא נעבור איתך למה שקורה מצפון לנו בלבנון. אנחנו שומעים את נסראללה מתפתל אל מול העם הלבנוני בכל הקשור לטיפול בסיפור הזה. הוא בהחלט מנסה להוריד את עצמו מעיונות האשמה, כדי שכולם בלבנון מאשימים את חיזבאללה בזה שהוא הפך את לבנון למחסן נשק אחד גדול, ודאי את הנמל. כמחסן נשק של חיזבאללה. והוא מנסה להוריד מעצמו את העניין בהכרח שתהיה ועדת חקירה. איזה ועדת חקירה? הצבא יחקור. זאת אומרת, הצבא הלבנוני, שנסראללה שתולט עליו, הוא יחקור, את מבינה? ולכן זה מה שהוא רוצה. כולם דורשים ועדת חקירה בינלאומי, הוא מוכן לוועדת חקירה צבאית. זה הייתי אומר, החלק הכי פיקנטי מהעניינים שלו. האנומליה פה היא כיוון שהוא מנהיג בעצם ארגון טרור מצד אחד, מצד שני הוא עומד מאחורי חלק שנחשב לגיטימי בתוך הממשלה הלבנונית. שרה, אין ממשלה בלבנון. זה הכל הצגות. יש מדינה שנשלטת על ידי חיזבאללה, והוא מחזיק מריונטות, הוא מפעיל אותם כמו עם חוטים, עם האצבעות, קוראים לזה ממשלה, קוראים לזה בית נבחרים, קוראים לזה נשיאות, קוראים לזה כאלה ואחד השמות. כן. כולם לא רלוונטיים, מי שקובע מה קורה בלבנון זה רק נחת הנסראללה. וכך צריך להבין את המדינה הזאת, וכך צריך גם להגיב לכל מה שקורה שם. כן. נמצא איתי איתן לסרי באולפן, רוצה להגיב שלום, משהו. שלום דוקטור קידר, מה שלומך? ברוך השם. שאלה לי לך, איך תסביר את החיבוק שזכה נציג החיזבאללה מנשיא צרפת בביקורו האחרון והמהיר והפזיז, הייתי מוסיף, מיד לאחר האירוע? תראה, מקרון מנסה לשחק את הריאל פוליטיק. הוא לא הולך לשנות את לבנון, הוא לא הולך לסלק את חיזבאללה, הוא מבין את המצב שחיזבאללה שולט שם על כל דבר. בניגוד אגב למה שהוא עשה במאלי למשל, באפריקה, שהוא שלח צבא בשביל לסלק את הדאעש שהשתלטו שם על המדינה. כאן הוא לא מוכן לעשות את זה, כי כאן זה להתחיל לריב עם האיראנים, שהוא בכלל משקיע בכלל אצלם. פה העסק הרבה יותר מסובך. גם יש לו כל מיני אינטרסים כלכליים, בנקים בלבנון, והוא לא רוצה לגרום ללבנון להגיע לפשיטת רגל טוטלית, כי אז צרפת תפסיד, כמו שהפסידה בעיראק, כשסדאם חוסיין סולק. כן. אז הוא מנסה להרגיע את העניינים, מנסה להרגיע את חיזבאללה, מנסה להרגיע את החוץ, מנסה להרגיע את כולם, אבל לדעתי, הסיכוי שלו להביא את לבנון למצב נורמלי הוא אפס. כן. אלי חזן נמצא כן, כאן. הייתי רוצה... אולי גם כאן בפנים ישראל היה ויכוח איך אנחנו צריכים להתייחס למה שקורה בלבנון. זהו. כמובן, בישראל כמו בישראל, לקחו את זה לשתי הקיצוניות. כלומר, מצד אחד אמרו, למה שמים את דגל לבנון, שזו שאלה לגיטימית וראויה. מצד שני, אתה רואה אנשים שיוצאים נגד עזרה אנושית, בסיסית, לאנשים במצוקה. אני הייתי רוצה לשאול דוקטור קידר, איך כל זה משפיע עלינו? כלומר, איך כל מה שקורה בלבנון משפיע עלינו? מה ההשלכות? דוקטור קידר. דבר ראשון, זה מחזק מאוד את עמדתה של ישראל, במה שנוגע ללבנון, מכיוון שעכשיו ישראל יכולה לבוא להגיד לעולם, תראו,
ארגון טרור משתמש במדינה הזאת כמגן אנושי בכל המדינה. הרי מה זה להכניס מי יודע כמה מאות טונות של חומרי נפץ? הרי זה מה שהתפוצץ שם, לא התפוצץ שם נטרן כלורי או נטרן אמוניה. מה שהתפוצץ שם זה חומרי נפץ. ולכן זה בדיוק מה שישראל צריכה עכשיו להגיד. תראו מה קורה למדינה נורמלית, שגם בפעם בלבנון הייתה מדינה נורמלית, שמשתלט עליה ארגון טרור, וכל העולם צריך לעשות כנגד הדבר הזה, כי זה מה שקורה. זה לדעתי מחזק מאוד את העמדה של ישראל כנגד הטרור. גם אל תשכח שזה, אמנם זה לא חיסול הפרויקט האיראני בלבנון, אבל זה בהחלט מכה לא קלה בכנף. דוקטור מרדכי קידר, תמיד נעים לדבר איתך, תודה רבה. תודה רבה גם לך, אלי חזן, שהיית איתנו בשעה הזאת. ברוך ידיד, תודה רבה לך על הדברים המעניינים. אתה נשאר כאן איתן לסרי, אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם ומצטרף אלינו, חוזר אלינו לאולפן הלל ביטון רוזן בענייני הקורונה. תשמע, אנחנו דיברנו שעה שלמה על פוליטיקה ואפשר היה לחשוב שאין שום דבר בחוץ, ודיברנו על זה לא פעם שבעוד ישראל מתמודדת עם נגיף מבחוץ, אנחנו פה עסוקים במלחמות פנימיות. בוא נקדיש את הכמה דקות הקרובות קודם כל כדי להבין איפה אנחנו עומדים מבחינת ההתפשטות הנגיף. אז לא סתם אני לוקח אוויר, כי הבשורות שיוצאות כרגע ממשרד הבריאות מבחינת הדברים ששוקלים לאפשר כבר בתקופה הקרובה, לרבות פתיחה של אירועי תרבות, אמנם במקומות פתוחים, פשוט לי, בהיגיון שלי, לא מתכנסים בשום צורה עם הנתונים המאוד קשים שמתפרסמים כבר הבוקר. אז קודם כל זינוק בחולים המונשמים, נכון ל-10 בבוקר, יש לנו 118 חולים מונשמים. במדינת ישראל אנחנו נגיעה מ-400 חולים במצב קשה. אתמול נשבר שיא שלילי חדש וקיצוני של אחוז בדיקות חיוביות לקורונה, 9.4%. השיא הקודם היה 8%. מדובר על כמעט אחת מכל 10 בדיקות שהיא חוזרת חיובית. בתי החולים המרכזיים נמצאים על סף קריסה. בית החולים הדסה עין כרם, מחלקת הקורונה, 194% תפוסה. איכילוב 120, שערי צדק 114, שיבא 110. אלה במחלקות הקורונה. כן. ההוראה שניתנה, ולצערנו בתי החולים כרגע לא מאשרים לנו את המידע הזה, אבל זה שחולי קורונה כעת שאמורים להתפנות לבתי החולים בירושלים, מפנים אותם לבתי חולים באזור השפלה לקבלת טיפול. זה משהו שלא קרה לא בגל הראשון, ולצערנו עכשיו קורה בגל השני, 597. וצריך לומר לכל מי שזה עובר לו ליד האוזן המידע הזה, זה לא רק מבוגרים, אלה לא רק אנשים עם מחלות רקע. אני באופן אישי שמעתי על כמה וכמה אנשים צעירים. 50, זה נחשב צעיר לכל הדעות, ללא מחלות רקע שמגיעים לטיפול נמרץ, לא עלינו. אז הדברים האלה צריכים להילקח לחלוטין מאוד מאוד ברצינות. עכשיו, הדבר הזה הוא נורא נורא קשה, כשמהצד השני, כמו שאתה אומר, מנסים כמה שיותר מבחינה כלכלית לאפשר למשק לעבוד. איך אתה רואה את הדברים? אז אני אסביר, הסברתי את זה לא אחת. בסופו של דבר, כולנו רוצים שהכלכלה תחזור ותהיה חזקה ויציבה. אם כי היום ארגון הסחר העולמי טען שהצפי לפגיעה בסחר העולמי יעמוד, אם אני לא טועה, על משהו כמו 14%, שאפילו בסוף מלחמת העולם השנייה הצפי היה ל-10.3. אז באמת אנחנו נמצאים במשבר גלובלי. כל מי שחושב שרק במדינת ישראל קשה, טועה. יש מדינות, לא יודע אם לצערנו, שמחתנו, שהרבה יותר קשה ממדינת ישראל. היו 69 נפטרים בשבוע האחרון. העם היהודי, אחד הדברים שהוא הכי ניחן בהם זה קידוש החיים. בכל יום שיש לנו בין 10-15 נפטרים, אני לא חושב שמה שצריך כרגע לחשוב זה על איך פותחים את אירועי התרבות. צריך לעצור את המגפה. אין שום כלי שעצר את המגפה הזאת בעולם מלבד סגר. פרופסור רוני גמזו כל הזמן מתגאה שהוא יכול לנצח את הקורונה ללא סגר. מה לעשות? מאז שפרופסור גמזו בתפקיד, הקורונה רצה בריצה אחורנית. לא צועדת אחורה, פשוט רצה אחורנית. זה לא משנה שיש יום-יומיים כאלה שפתאום הנדבקים יורד מ-1,700 ל-2,000.
הנתונים הקשים ממשיכים להתגבר. האחוז חיוביים עולה, גם אחוז ההכפלה עולה. כל הדברים האלה פשוט נעלמים בקבינט הקורונה, והדבר הזה הוא חמור וצריך להיות בשיח. צריך עוד שנייה נדבר עוד מילה על קבינט הקורונה, אבל צריך להגיד שיש גם שינויים איך משחררים חולי קורונה מהבידוד שלהם. בעבר זה היה עד שיש תשובה שלילית או שתי תשובות שליליות. כיום לא צריך בכלל להיבדק שוב. כלומר, אחרי שעברו 14 ימים מאז שבן אדם היו לו סימפטומים, הוא יכול ללכת. אני חושב הם עושים בדיקה אחת. לא, אין בדיקה. זה מידע לחלוטין 100%. זה עוד דבר שבעצם לא עוצר את המגפה. זה כן קרה בהמלצת ארגון הבריאות העולמי. לדבר הזה כן יש איזושהי אסמכתה. לשאר הדברים של להתמודד ללא סגר אין אסמכתה. האסמכתה היחידה שיש להם זה איזשהו פופוליזם ציבורי. כי מה לעשות כשאני מתווכח עם אנשים פשוטים מהרחוב, וגם אני בן אדם פשוט, וכולם בסופו של דבר אומרים את העמדות שלהם, זה אומר, אתה מכיר מישהו שחולה קורונה? אתה מכיר מישהו שנפטר מקורונה? אז הוא אומר, לא. בסופו של דבר, אחד הדברים שאנחנו הכי גרועים בו, שאנחנו מתרגלים למצבים מזעזעים. גם בתקופת האינטיפאדה היו כאלה שאמרו בוא נסגור עסקים, ואנשים פה היו מתפוצצים ברחובות לצערנו, והתרגלנו. גם בתקופה שיורים עלינו אלפי טילים, אז בתל אביב יושבים בבתי קפה או באזורים שלא יורים עליהם. אז כאן גם בקורונה, אותו דבר, לא רוצים להתמודד עם מלחמה שלא רואים את האויב מול העיניים, ומה שקורה זה עשרות ומאות נפטרים. בסופו של דבר, מה שמכנים הגל השני, היו כבר יותר נפטרים מהגל הראשון. אנשים שוכחים את זה. ובגל השני לא היה יום אחד של סגר. בסופו של דבר, לעניות דעתי, אם מדינת ישראל תלך למהלך של סגר של שבועיים שלוש, גם הכלכלה תוכל להבריא. כי היום אנשים לא מספיק יוצאים מהבתים, ולא מספיק מה שנקרא מניעים את הכלכלה, כי הם חוששים לחיים שלהם. אני רוצה רק להעיר לטובה. דווקא שני אירועים שהיו השבוע, גם הרעיון אתמול עם השחקן ליאור חלפון, וגם רעיון עם אחת החולות הוא היה מצב בינוני קשה ליאור. כן, בחברת 55. שניהם אמרו, חברים, פרופסור לסט הזיק לציבור והזיק לכולנו, התפיסה של מכחישי הקורונה. הוא לא הזיק, מי שנתן לו במה הזיק. נכון. התפיסה של מכחישי הקורונה שבאו ואומרת, לא היה, כן היה, חלחלה למטה, ולצערי אנחנו רואים את זה בהפגנה, שמראיינים את הצעירים, הם אומרים, אין קורונה, והם מתערבבים ללא מסכות. אבל אני רוצה לומר משהו לטובה. דווקא בשבועיים האחרונים רואים שאנשים יותר יוצאים ממסכות, יותר מודעים. לצערי, חלק מהפריקת עול של האירועים הגדולים פוגעים בכולנו, גם פה וגם פה. ושמענו עכשיו שמדינה כמו אוסטרליה נכנסה לסגר של 6 שבועות. אצלנו זה היה מוציא את כולם לחובות ועושה בלגן. מדינה שלמה נסגרת כרגע לשישה שבועות. יש מדינות שלמות שממרץ לא היו בתי ספר באיטליה, לא היו בתי ספר ממרץ. תראו את ההתעוררות בספרד, את ההתעוררות בצרפת, את ההתעוררות בגרמניה. הגל השני כבר נמצא שם ומתחילים לראות את תוצאותיו. אני מעריך שכשיגיע נושא השפעת בעוד חודש וחצי, חודשיים, אנחנו נראה פה מספרים שונים ויכולים אפילו לראות קריסה של מערכת בריאות. רופאים ומנהלי בתי חולים כבר מודיעים מעכשיו שאין להם מספיק את המיטות. והם הגיעו ללימית, כן. הגיעו ללימית שעוד יותר גרוע, הם הגיעו ללימית שלא יוכלו להחסן. בואו נראה דברים שאומר היום בני גנץ, הנה. מה שאני חושב שראיתי בעניין הזה של החתימה שלכם, לא רק פן של הסכם מסחרי, זה יותר בעיניי עניין של שותפות לאומית. אנחנו במערכת הביטחון רתומים לעניין הזה רתמות מלאה במאמצי הרכש שלנו, במאמצי העבודה שלנו בשטח. אז חוץ ממטה משרד הביטחון יש גם את צה"ל. אנחנו מקימים את המפקדה בפיקוד העורף. ובנוסף כמובן אנחנו פרוסים בכל מקום בארץ שצריך. דגש על ערים אדומות, ערים כתומות, סיוע למגן אבות כמו שנאמר. ויש פה מאמץ לאומי שכולם שותפים אליו. אני רוצה לברך על העניין הזה ותמשיכו את העבודה הטובה. חייבים להיות פה בשותפות כמו שהיא קיימת והיא חזקה וחשובה של משרד הבריאות, בהובלה של משרד הבריאות שקובע את הסטנדרטים וקובע את הרגולציה ובמידה מסוימת גם מציג את הדרישה. אוקיי, אז אלה הדברים בעניין הבדיקות. צריך לומר, אלה דברים שנאמרו הרבה זמן בתקופה האחרונה, ועכשיו סוף סוף הדברים זזים קצת יותר לאט ממה שזה היה בעבר עלינו.
כן, אז למעשה היום בני גנץ בעצם מדבר על כל הנושא של להוציא בדיקות לחברות חיצוניות. חשוב לציין שנפתלי בנט דיבר על זה עוד בתקופתו במשרד הבריאות לאחר הגל הראשון. אז בעצם בני גנץ רוצה להכפיל מ-10,000 ל-20,000 בדיקות חיצוניות. יולי אדלשטיין היום בבוקר מפרסם שהוא רוצה להגדיל את הכמות שבדיקות במעבדות של משרד הבריאות יכולות להכיל, וגם קופות החולים, מ-30 ל-60,000. כל ההערכות הזאת היא בעצם להגיע לחורף הקרוב, כמו שאיתן אמר, במוכנות גבוהה וגדולה יותר, שיהיה אפשר לנטר חולים בצורה מהירה יותר. ואם אנחנו שנייה ככה אומרים באיזושהי אמירה צידית, זה נראה בהמשך לסוף השבוע האחרון שמשרד הביטחון בראשות גנץ הוציא את האמירה של חיסון מהמכון הביולוגי שנמצא תחת אחריותו, ולאחר מכן משרד הבריאות הגיב על זה. אז הבוקר משרד הבריאות נותן את האמירה של הכפלת הכמות בדיקות שנמצאת ברשותו, ומיד לאחר מכן משרד הביטחון מנסה, כן, בקונטרה משלו. יכול מאוד להיות שלצערנו הרב אנחנו נראה מאבקים פוליטיים, סוג של קמפיין בחירות גם בכל הנוגע לקורונה. אז בדיוק זה מה שקרה היום. אמנם ישיבת הממשלה לא התכנסה, אבל קבינט קורונה התכנס, וזה געש ורעש. צעקות. לפי עדויות שרים מתוך הישיבה, גנץ כעס על ראש הממשלה וצעק, צרח על שר האוצר. כששר האוצר אומר לו, נציגך ישב בדיונים שלנו להצגת התוכנית ואישורה, וגנץ, אומרים, איבד עשתונות עד כדי חרג בגבול. אני אגיד יותר מזה, משיחה שקיימתי לפני פחות משעה עם אחד ממקורביו של אותו שרים שדיברת עליהם, אמרו, ככה לא מתנהג שר, ובוודאי לא מי שרוצה להנהיג מדינה. קולו פשוט נשבר מהצרחות, ונתניהו באיזשהו שעה כבר הגיב לדברים האלה בציניות, והישיבה פוצצה. דיברו שם הכל, חוץ מאיך מטפלים בקורונה טוב יותר, זה פשוט עצוב. טוב, תשאר איתנו הלל, מצטרפת אלינו עכשיו עורכת הדין בתיה כהנא דרור, שלום. שלום. ואת אשת ימין, נדמה לי שאפילו פעם התמודדת בתוך רשימת הבית היהודי, פעם, לא זיכרונו לברכה, מפלגה קיימת, יש לה אפילו שר בממשלה. ובכל זאת חושבת שמה שצריך להפגין נגד נתניהו, להגף את נתניהו מימין, היה כאן מתן כהנא קודם, שאמר בשום פנים ואופן לא הולך להמליץ על נתניהו בתור ראש ממשלה, אלא על בנט. מה שקורה כרגע זה שההפגנות הן חשובות מאוד. ככה את רואה את זה? ההפגנות הן חשובות מאוד, מחאה זה מאוד חשוב, יש התדרדרות באמון הציבור, ללא ספק צריך לצאת נגד ראש הממשלה, אבל אני לא רואה את זה. רגע, כל משפט ומשפט שאמרת, את כאילו אומרת זה ללא ספק, למה ללא ספק? זו דעתי, אבל מה שקורה במחאה הזאת, קשה מאוד לאנשי ימין כמוני להצטרף למחאה הזאת. התחושה היא שזאת מחאה עם, גם עם המון אג'נדות, אבל גם עם איזו תחושה של אנרכיסטית, ריבוי זהויות. עכשיו, כשיש ריבוי זהויות, התחושה היא שזה לא, אין אמירה ברורה. איכשהו אני מרגישה יש, ש יש ריבוי זהויות. כל הזהויות האלה, האמירה שלהם ברורה. אנחנו לא רוצים את ראש הממשלה נתניהו, ואגב, הם גם לא רוצים כל כך בחירות, כי בבחירות הם יפסידו. אבל התחושה הם רוצים להחליף את ראש הממשלה בלי בחירות. זה מין עניין כזה. נכון. הלכת להפגין? רוצים להחליף את העם. לא, אני לא הולכת להפגין, כי יש פה איזושהי הפגנה שאני לא יכולה להצטרף אליה בשום פנים ואופן. ואם היית מפגין, איזה פורום היה מכבד אותך? ואני אומרת, אני באמת קוראת לימין לצאת ולהפגין, כי בסופו של דבר, אנשי בלפור גנבו לנו את המחאה. הרי יש פה מחאה אמיתית. הציבור איבד את האמון. אנשי בלפור, המפגינים, אתה אומר. בוודאי, הם גנבו לנו במידה רבה, הם גנבו לנו את המחאה, כי בעיניי זה לא אמיתי. האמת היא שהאנשים שסגרו חנויות ומפעלים וחלטים, ולא צריך להרחיב, הרי המצב הוא מדורדר. אני שמעתי שסטודנטים, כל סטודנט רביעי לא הולך ללמוד בשנה הבאה כי אין לו כסף. תראו לאן הגענו. אנחנו מדברים על אנשים שיצטרכו יעשו. אבל יש משבר, בתיה, יש משבר עולמי. נכון. שאנחנו לא היחידים בו. נכון. נמצאים באמת מצב מאוד מאוד בעייתי. ויש פה ממשלה שאפשר להגיד שהיא מתפקדת פחות טוב או יותר טוב, אבל השאלה היא אם הדרך זה להחליט שנתניהו לא צריך להיות ראש ממשלה, ואז הולכים לבחירות, אז אבל שרה, אין פה יותר טוב או פחות טוב. את שמעת מה שאמרו פה הרגע. יש פה פעם ראשונה שמתפוצצת ישיבת ממשלה, הכאוס זה לא משהו אז ללכת לבחירות? אנחנו צריכים קודם כל להרגיע, קודם כל לעצור
לעצור את נתניהו. נתניהו כרגע דואג לעצמו. גם באיזה אופן הוא דואג לעצמו? הוא דואג לעצמו, כי השיקולים, מישהו פה מאמין? מישהו פה מאמין שיש שיקול לגופו של עניין, לגופו של קורונה? אפילו המשיחיסטים מנשקי נתניהו וסוגדים לו. בתוך ליבם קשה לי להניח שהם מאמינים שיש פה שיקולים, תיאורים, נקיים, להציל את מדינת ישראל. ואני, אגב, אני חייבת לומר שהביקורת הזאת היא בוודאי כלפי כחול לבן. אנשים שהלכו כנגד הבטחת הבחירות שלהם, מחממים כיסאות. אז זה לא רק נתניהו. זה גם הממשלה. הממשלה הזאת היא רעה. הממשלה הזאת היא רעה והיא מושחתת. איך הצליחו 1,500 בריבוי זהויות שיושבים בבלפור לגנוב לכם את הרעיון ואת ה... בגלל שאנחנו לא יכולים להזדהות עם ההפגנות האלה. אני לא יכולה להגיע לבלפור בגלל שאם מתערטלי ואם הם מניפים דגלי אשף ואם דגלים שחורים אנרכיסטים כדי פוסט ציונים, אני לא יודעת מה המגמות ומה קורה שם מאחורה. אבל חייבת להיות פה מחאה. מישהו, אני לא חושבת שיש אזרח שמאמין שהשיקולים הם לטובת מדינת ישראל. אנחנו באמת צופים בכניסה. ואת מתעלמת מהטיפול שהיה עד היום עם הפעימות, עם הסיוע לחלק מהאוכלוסייה, עם הסיוע לחלק מהמובטלים. נכון, יש עדיין מה לשפר, אבל לא הכל שחור. לא הכל קורס. לא הכל קורס. מישהו מאמין שהשיקולים הם... אני אומר לך, מה זה מאמין? או לא הליכה לבחירות. מה זה קשור עוד לפני הליכה לבחירות? יש מישהו שחושב שזה לא שיקולים פוליטיים ברגע... את מסמנת את נתניהו, את לא אומרת ממשלת ישראל. לא, אני אומרת ממשלת ישראל. מעולה, אז בוא נתחיל בזה. אני אומרת כי כל הממשלה הפריטטית הזאת, שעולה לנו מיליון שקל לכל משרד, לפני שהזיזו את העת מצד אחד לצד שני. בואו ניקח את אורלי לוי. מיליון שקל עלה לה רק להקים ולהעמיד את הממשלה המשרד. אז כל הממשלה הזאת לא בסדר. הזאת, okay. הממשלה הזאת יכולה להציל, המשרד הזה יכל להרע להציל, אני ניהלתי פעם עמותה. אתם יודעים מה זה מיליון שקל בשביל עמותה? אתם יודעים מה עמותה יכולה לעשות במיליון שקל? עכשיו עמותות נסגרות אחת אחרי השנייה. הרי מי חייב אותם לעשות ממשלה פריטטית? 36 שרים, הרי זה שחיתות שאין כדוגמתה. חוקי יסוד שהיינו צריכים לשנות מהיסוד. אבל יש לי שאלה, בתיה, ותכף יצטרף אלינו גם עורך הדין איתמר בן גביר. בסופו של דבר, ההפגנות האלה יש להם ברור מי הזהות שעומדים מאחורי ההפגנות האלה. אני לא חושבת שזה ברור. זה ברור לחלוטין, גם אם מממן את ההפגנות, וגם האג'נדות של מי שנמצא, כל מי שקורא להגיע להפגנות, אהוד ברק, אהוד אולמרט ואחרים. איך זה ברור? זה מה שהם עושים בטוויטר כל הזמן. אנחנו חשפנו איך משלמים הסעות, למשל, איך אוספים כסף, איך עושים קמפיינים על נושא התוללות, למשל. שנייה, רק שאוספים כסף לקמפיינים, כשזה בעצם מדובר בתרומות לארגונים ש... סייעו לאהוד ברק בעבר, אתה יכול להוסיף. אתם לא מאמינים בזעם הציבורי המתפרץ? רגע, רגע, אז שנייה, זה יכול להיות. אני רוצה להתקן אותך. אני ב3-4 חודשים האחרונים הספקתי ככה לסייע לכמה ארגונים, ביניהם גם לארגון אני שולמן וגם לארגון העצמאים עם רועי כהן. והם בעצמה אמרו לי, ההפגנות נגנבו מאיתנו בשטח, מה שנקרא, החבר'ה הצעירים והחבר'ה האחרים, שאני לא רוצה להגיד אנרכיסטים, אבל חלקם מתנהלים בצורה שאת הצגת אותה טוב יותר ממני, דחקו את רגלינו שם וביצעו בנו פיגוע, פיגוע אזרחי, במטרות שלנו לעזור לעסקים הקטנים, לעזור לעסקים הבינוניים, לעזור למגזר עסקי, לעזור לסטודנטים. מה שקרה זה שאותם אלפים המונים שהייתה להם לגיטימציה, ואני מקבל את זכות הבעת העמדה והזכות להפגין, אני רואה אותה, אני עוד פעם, כתומך ממשלה, אני יכול לומר לך, יש ביקורת. דברים לא נעשו בצורה טובה. ואם אנשים יוצאים להפגין כי כואב להם, אז זה בסדר, זה זכותם. אבל ברגע שלוקחים את ההפגנה, ומעמידים שם עברי מין זכרים עם שם של, שמה של אשת ראש הממשלה, ונשים רבות, רק רגע, ונשים רבות, שנאבקות על זכויות אישה, שהיא שמאלית, זה בסדר. כשהיא ימנית, תתרפדו אותה. ובעירום, וחשיפה, ומשחקים, ונשיקות, בלי מסכות, ודגלי אשף, ושחררו את ההיא ושחררו את ההוא. ריבוי מסרים, שילוב של פסטיבל ברנינג מן עם פסטיבל בומבמלה.
זה מה שאני רואה שם. כל הטופים והמחולות והמשחקים והנשיקות, אמת או חובה, אני אראה לך סרטים שצולמו. כן, אני לא, ביקרתי שם. מה שאני רוצה לומר, אני מסכים איתך. יש ביקורת שהממשלה לא ביצעה את כל העבודה שלה בצורה טובה. בעיקר הדרג המבצע, לא הדרג המקבל החלטות, כי היישום לקח זמן באוצר, וכרגע דברים מסתדרים קצת יותר טוב. יש תוכנית כלכלית של שר האוצר שהוא מעביר אותה כרגע, 8 מיליארד במיידי, שתאושר בעזרת השם השבוע, ותיתן מענה בעיקר לעסקים בערים אדומות. יש בערים אדומות כרגע עסקים שהם בקריסה, שהתוכנית תבוא ותאמר נסייע להם ראשונים. אוקיי, אז אני רוצה לצאת את השיחה שלנו. כן, אתה רוצה להשאיר? אז אני רוצה לומר שהפיגוע שבוצע במטרות של ה-80% המפגינים המקוריים, השתלטו לכם החבר'ה הצעירים במימון קרנות זרות, ואנשי אהוד ברק שהוא מודה שם ספק להם. רק שנייה, אנחנו נצרף לשיחה המעניינת הזאת את עורך הדין איתמר בן גביר, שלום. שלום, שלום. נמצאת כאן בתיה כהנא דרור שאומרת, מי אמר שמאחורי ההפגנה הזאת עומדים ארגוני שמאל? זאת, זה זעם מתפרץ של אנשים שקשה להם בחיים. מה אתה חושב? אני מאוד מאוכזב מבתיה כהנא דרור, משום שכמו שאמר קודמי איתן לסרי, בצורה מפורשת ומפורטת. יש שם מעשים שצריכים לקומם כל אישה באשר היא אישה, אתם יודעים מה, לא רק נשים, אלא גם גברים שמתנגדים להטרדות מיניות ומתרדים לפגיעה. בסדר, אבל זה דבר אחר, היא גם התנגדה לזה, אמרה, בגלל זה אני לא מצטרפת, אבל היא אומרת שבעצם מה שהוא... מה זה לא מצטרפת? מה זה לא מצטרפת? היא הייתה רוצה להצטרף בגלל שהיא מזדהה עם העובדה שצריך להעיף את הממשלה הזאת. מה זה קשור להעיף את הממשלה? שר המילים יכולות להרוג. ההפגנות האלה זה מפגן הסתה, מפגן הסתה, קריאות להרוג את יאיר נתניהו, קריאות לרצוח את ראש הממשלה, קריאות איומות, מצגים מבחילים. וזה לא קשור, זה לא קשור לימין שמאל, זה לא קשור לדעות פוליטיות, זה קשור לזה שהמשטרה נותנת לאנרכיסטים להשתלט על רחובות ירושלים. ואני שואל את עצמי, איפה האנשים? באמת, בעלי מוסר, זה בכלל לא קשור לימין שמאל. עכשיו הם יגידו, עד כאן. עד כאן, הרי אם היה מדובר... הם נורא עסוקים בלגנות את השלט של רבין עם כפייה של ערפאת, ובגלל זה הם לא הספיקו עוד לגנות את כל שאר הדברים. פשוט המיצגים האומנותיים הם אחרים. אני חושבת שהרבה אנשים גינו. את מבינה, הרבין עם הכפייה, שאין בזה שום בעיה חוקית, שבית משפט אמר שזה בסדר גמור, שבית משפט החזיר לי שלט כזה כי זה בסדר, על זה עצרו. עצרו אנשים. לעומת זאת, פרטים שקוראים לרצח, קוראים לפגיעה, שם המשטרה לא עושה כלום. ואני שואל את עצמי, איפה אבירי זכויות האזרח, ואיפה אבירי זכויות האישה, ואיפה כל אלה שרוממות כל מיני עקרונות בגרונם, ורואים את המיצגים האלה, רואים את ההפגנות המסיתות האלה, והם שותקים. כאי, בתיה. אולי אתה מסית את הדיון, אולי אתה מנותק מהציבור. תסתכלי לשם. אוקיי, אולי אתה מנותק מהציבור. אולי אתה לא מבין את הזעם, אולי אתה לא מבין את האי-אמון, שאי אפשר כבר יותר, אי אפשר. אנשים שיצאו, שאין להם כבר מפסח, אין להם משכורות. הקצבאות האלה שנותנים והמענקים האלה, זה הרי טיפה בים. אנשים, אני מכירה אנשים שאין להם, באמת אין להם, אנשים שלא הולכים ללמוד באוניברסיטה שנה הבאה, אנשים שסגרו עסקים. אולי אתה מנותק ולא מבין את הזעם האמיתי, ואתה נתפס למיצגים שהם באמת, אני מגנה אותם, ובוודאי זאת הטרדה מינית, ואני מסכימה. אבל חבר'ה, בואו נסתכל על לב העניין. תמיד איכשהו נתפסים אלה את הופעות שלי. בתיה, לא הרבה אנשים, יש להם ביקורת על נתניהו כמו שלי היה. אגב, אני מזכיר לך שבגלל נתניהו אני היום לא בכנסת. ולא רק זה, אלא שיש לי ביקורת קשה עליו. מהרבה מאוד סיבות והרבה מאוד תחומים. אגב, לא בתחום המשפטי, בתחום המשפטי אני חושב שרוצפים אותו. על התחום הכלכלי, אני בהחלט חושב שנעשו כאן טעויות, ואני בתור עצמאי, הנה, יש משרד עורכי דין שלי מאחוריי, ואני בתור עצמאי יכול לספר לך במשך שעות על כמה נזק עשתה הממשלה הזאת, גם לעצמאים, גם לסחירים, גם בעצם לכלל הציבור במדינת ישראל. אבל יש ביקורת ויש הסתה. חופש הביטוי זה לא חופש השיסוי. אוקיי, אז עכשיו איתמר, בוא תתייחס לכתבה שנערכה באולפן שישי, ובה מראיינים את יונה אברושמי, שאומר שצריך יהיו מי שיטפלו במפגינים החיידקים. אתה אומר, צריך להיזהר מהסתה, והנה הם הציגו לך את ההסתה שיש בימין. שר, אני לפעמים מקנה בשמאלנים, בשמאל הקיצוני, לוקחים את, איך קוראים לו, מוסקו הזה,
שהוא איש שמאל אנרכיסטי, שהולך בדיוק למקום שהוא רוצה לשמוע. יונה אברושמי היום אין לו שום השפעה. יש מישהו, איזשהו נער או לא נער, שנועה אחרי יונה אברושמי? שיודע מי זה. אבל מצד שני חיים שדמי, שהוא פעיל מרכזי, שהוא אדם מאוד מאוד דומיננטי, לא יש השפעה. וכשהוא אומר שצריך לרצוח ולפגוע, והוא רומז, הנה ליאיר נתניהו אין מאבטחים, לבן אדם הזה יש השפעה. למה אותו לא הולכים לראיין? למה מוסקו לא עושה כתבה עליו? כן, אני לא זוכרת שהוא אמר שצריך לרצוח. הוא אמר ליאיר נתניהו, אנחנו יודעים למה אתה הולך עם מאבטחים, ואנחנו גם יודעים מה נעשה לך אם לא יהיו לך מאבטחים. נו, שרה, דבר כזה... הרי אנחנו שנינו יודעים שאם מפגינים מהימין היו אומרים 20% מכך על אולמרט או על שרון, הם היו מוצאים את עצמם במעצר עד תום ההליכים. מה זו האמירה הזאת אם לא קריאה מפורשת לאלימות? ולמה אותה פרקליטות שיודעת להעמיד את החבר שלי בנצי גופשטיין או אנשים אחרים שאומרים חצי משפט, ממש לא בכיוון הזה, מעמידים אותם לדין, עוצרים אותם, מגישים נגדם כתבי אישום. מה קרה פתאום בפרקליטות? לא יודעים להגיש כתבי אישום. פתאום במשטרה, לא יודעים לחקור. בין השורות אני יכולה להבין שאם נחזור לדיון הקודם על מקום הימין בהפגנות, גם אם יש לך ביקורת חריפה על ההתנהלות הכלכלית והבריאותית של ממשלת ישראל, אנחנו לא נראה אותך בסביבה. חד וחלק, משום שזה הפגנות של אנרכיסטים. להפגנות של אנשי שמאל קיצוני. אני לא אומר כולם, ברור לי שיש שם הרבה אנשים שבאים מדם ליבם, ואין להם עניין עם השמאל הקיצוני, אבל לצערי השמאל הקיצוני השתלט להפגנות האלה, ואתם יודעים מה? משהו אחד, ההפגנות האלה זה המתנה הכי גדולה שנתניהו יכול לקבל. אם אני נתניהו, אני מתפלל כל היום שיהיו הפגנות כאלה. באמת, יש שם הרי מתוך המפגינים האלה חבורות של אנשים מזויים. הזכיר קודמי שם, שדברים באמת מגעילים, כן, מבחילים. כן. הציבור תומך בדבר כזה? תאמיני לי, שרה, הציבור רואה את זה והולך לבחור בנתניהו. כן, נדמה לי שבסוף יש איזה חוש לעם ישראל שהוא מזהה את נתניהו בצדק, שלא בצדק, לא משנה מה, שהוא נאמן למסורת, לא משנה. הוא לא מושלם, שלה עשתה טעויות, והממשלה מקבלת ביקורת, והביקורת בשטח, אני בעד ביקורת, דרך אגב, אבל אני רוצה לקחת את זה... איזה ביקורת אתה בעד? אני רוצה לקחת את זה לכיוון של תמיכה. פעם עיתונאים לא שידרו בצורה הגונה בשטח, אחרי זה עברו לפרשן בצורה לא מקצועית, חלקם, והיום הם משתתפים בהפגנות עד כדי כך שנוסבאום מחזיק מיקרופון, אחת בלילה קורא לשמונה אנשים לידו, והם רצים ביניהם לבין עצמם לראיין אחד את השני. או יוסי אלי, שנייה, או יוסי אלי נתפס מוקלט, כתב, שמרכז סביבו אנשים ואומר להם, תהיו מוכנים, אני אעביר את המסר לשידור, אחרי שני משפטים תצעקו ותתקפו. שנייה. מה חדש? מה שאני רוצה לומר, שהתקשורת משתתפת בהפגנות. לא מדווחת, לא מפרשנת. משתתפת ומובילה. זה אחד. שתיים, בנושא ההפגנות בשעות הלילה. אני חושבת שמשהו מנסה להגיד לך, זה אל תהי חיילת של משהו שאת לא רוצה להיות. שתדעי, מותר לך לבקר ואני איתך, אני אסביר לך. אבל איפה אתה מבקר? אני מבקר, אני אגיד לך. אתה כשמין שאתה אומר, יש לי ביקורת. אני איש ימין, אני איש ימין, יודע לבקר. נפגשתי עם יושב ראש אני שולמן לפני שבוע, הפגשתי אותו עם יושב ראש העצמאים רועי כהן, היה ביניהם מאבק, ועשיתי ביניהם מעין סולחה, ואמרתי להם, בכל מה שקשור ל-30-50 אלף עסקים שלא קיבלו סיוע, זה נון שלכם. שאתם לא הלכתם לייצג אותם ולעזור להם. במקום זה אתם מסתובבים בהפגנות הלא לגיטימיות האלה, שאני רואה בבלפור. שנייה, תיקחו את העצמאים, תבואו לאוצר, גם אם תנסו לצעוק זה בסדר, אבל תצעקו על מה שכואב באמת לסטודנטים, להייטקיסטים, לעסקים הקטנים והבינוניים שקרסו, ולפני קריסה. שנייה, שני דברים קצרים. בתיה, את עושה נזק. עד שהימין לא יצא בהמונת לרחובות. אבל למה לצאת? אם זה יכול להיפטר, אני רוצה רק לסיים. רגע, שנייה, כן, איתמר, תשלים משפט, בתיה, איתן ונסיים. אני אומר, את לא מגנה את ההפגנות האלה, את לצערי הופכת חלק מהן. וכמו שאיתן אומר, ביקורת כן, טענות נגד הממשלה מכאן ועד הודעה חדשה, זה בסדר גמור, אבל להצטרף לאנרכיסטים האלה, אנרכיסטים שזורקים אבנים, אנרכיסטים שמתפרעים, מר בן גביר, בוא תפנים מה זה תרבות דמוקרטית. אין דבר כזה הפגנה לא לגיטימית, אלא אם כן עושים עבירות פליליות. עכשיו, אני גיניתי מאוד את המיצגים שיש בהם משום הטרדה מינית, ובוודאי, זה הטרדה מינית גם להתארטל מול בית ראש הממשלה, זה הטרדה מינית, וגם להציג מיצגים של עברי מין זכרי. למה לא עוצרים אותם?
לא מעט נשים שגינו, וגם נשות שמאל וגם נשות ימין גינו את התופעה הזאת. אבל בואו, לא להפוך את הדבר הזה למרכז. יש פה ציבור כאוב, ויש פה זעם שמתפרץ, ואי אפשר להתכחש לדבר הזה, ועד רבה, יבוא הימין וייצא בהמונה, ועוד לא ראיתי את זה. איתמר, אגב, אפרופו למה לא עוצרים אותם, אולי תגיש... כן, בתור עורך דין, אולי אתה זה שתניע משהו כזה. ממש במשפט, כי אנחנו מסוגרים את הדיון הזה. המשטרה מכילה את המפגינים. בדרך כלל ההפגנות היו עוד 7, 8, 9, 10, 11 בלילה, פיזרו את ההפגנות. המשטרה מכילה אותם עד כדי כך שאני רוצה לקריא לך מה כתב אחד בראשי המחאה. מילה טובה למשטרת ישראל בפייסבוק היום. שמרתם על המפגינים, לא היו פרשים, לא היו מכתזיות, הכלתם את ההפגנה שלנו עד 1:30 בבוקר. ציון 95, אתם כמעט שם, כי אתם מבינים שהשלטון הזה בדרך החוצה. את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. ואני רוצה לקחת אתכם ל... איזה יופי לקבל ציון 95. מחמאה למשטרת ישראל. 95 מהמשטרה. שרוב שוטרי ישראל קשה להם מאוד לעבוד. ברור, המשטרה עובדת קשה. עובדת קשה ומגיע להם. וצריך להגיד מילה טובה לשוטרינו, שעושים משמרות שלמות ואחרי זה הולכים לעשות שם השלמה. עוד משפט אחד על הזכות ההפגנה להופיע. צריך להגיד מילה לא טובה למפקד המחוז, דורון ידיד, שנכנע ומתקפל, וכדי למצוא חן בעיני השמאלנים האלה, האנרכיסטים האלה, עושה מעשים שאני לא ראיתי, אני השתתפתי עליו באלפי הפגנות. אלפי הפגנות מול בית ראש הממשלה. אני לא ראיתי התנהלות כזאת. תוקפים שוטרים, מרביצים לשוטרים, חוסמים כבישים, פוגעים באנשים, ומכילים. אגב, יש לנו שוטר שאלל ביטון היה איתו בקשר, איך קוראים לו? איתמר אוחיון, קצין. איתמר אוחיון, קצין, ששבר את הרגל, מפגינים שברו לו את הרגל בלינץ'. הוא עבר לינץ' וריסקו לו מספר שברים את הרגל, עד היום בשיקום, ויש חשש גדול שהוא באמת יחזור. ולא נתנו לו להתראיין, נכון? לא נתנו לו להתראיין בערוץ 20, נתנו לו להתראיין בערוץ 13, כי כנראה שבדוברות המשטרה יש איזשהו אינטרס שהוא יקבל במה במקומות אחרים, אבל תראה בכך רציתי... באיזה כלא נמצאים התוקפים שלו? כמה הם קיבלו כבר? הם נמצאים בבית, רק רציתי להזכיר לך, איתמר, שישי הדס, מראשי חוזה חדש, העמותה שידועה לשמצה בשם קריים מיניסטר, כילל את מפקד מחוז ירושלים, ועד היום משטרת ישראל, אנחנו פונים אליה פעם בכמה ימים, אומרת, קיבלנו את הסרטון, אני שלחתי להם את הסרטון שהוא מקלל וקורא להפר את הסדר הציבורי. שזה העלבת ציבור לכל הפחות. וגם קריאה לדבר עבירה, קיבלנו את הסרטון, אנחנו עדיין בודקים אותו. סרטון של פחות מחצי דקה, המשטרה עדיין בודקת. את נדיה מטר העמידו לדין, כי היא אמרה משהו על יונתן בסי. אותה אפשר היה להעמיד לדין את אלה, לא. מדהים. אוקיי, חברים, נורא מעניין פה, אבל אנחנו גם צריכים להתפרנס. אנחנו נלך עכשיו לפרסומות. עורכת הדין בתיה כאן דרור, עורך הדין איתמר בן גביר, תודה רבה לכם. וגם תודה לך, הלל ביטון רוזן. שמחה רבה. פרסומות מיד חוזרים. שבנו אליכם ומצרף אלינו עורך הדין שמחה רוטמן, שלום. שלום וברכה. שני עניינים בוערים בענייני משפט. אולי נתחיל בחשיפה של ערוץ 20 ואתר 0404, שככל הנראה יש עבירת בנייה נוספת של ליאת בן ארי בבית הפרטי שלה במושב חירות. בדקו גרמושקות, בדקו, עשו צילומים וראו, כן. כן, תראה, אני חושב שהסוגיה, עבירות בנייה בבית, את חטאי אני מזכיר היום, אני גר ביישוב לא חוקי, את יודעת, ביהודה ושומרון, אבל אני אומר את זה, אני אומר את זה לא, לנו יש נסיבות מקלות, כי לא מאשרים תוכניות, אבל באמת עבירות בנייה בבית הפרטי יש הרבה, וההתמקדות בהקשר הזה, כאשר מדובר במישהו שהוא גורם אכיפה, היא המשמעותית. כלומר, יש נטייה לבוא ולהגיד, טוב, כולנו, מי לא סגר מרפסת בלי רישיון, מי לא בנה פרגולה בלי רישיון. צריך לזכור, במדינת ישראל היה אדם בשם גלנט, שהלך להיות רמטכ"ל, ובגלל עבירות בנייה בבית שלו, הוא לא התמנה. זה לא רק זה, אני מבינה שבעצם ההטבות הכלכליות שהן בעצם זכו לה, משפחת בן ארי... לא, זה במקום השני. זה הבנייה בראש העין. כן, אלה... זה בעצם הרבה מאוד כסף... לכן אני אומר, צריך להפריד. אני אומר, יש נטייה לכולם, אנחנו מכירים מדיני התכנון והבנייה, וכולם נופלים בהם, וזה, יש נטייה לבוא ולהגיד, טוב, כולם עושים את זה, זה לא נורא. לא, לא. כשאת נמצאת בראש
תחום האכיפה הכלכלית של מדינת ישראל, את לא יכולה להיות כמו כולם, את צריכה להיות הרבה יותר, ואני מזכיר שוב בהקשר הזה את גלנט. אם אנחנו הולכים למקרה של ראש העין, שם זה באמת כבר מעבר, שם זה באמת עבירה עם מניע כלכלי, זה לא איזו סגירת מרפסת שלא אישרת כמו שצריך, שם זה באמת, יש שם גם את השאלה מי נכנס לקבוצת הרכישה, פיצול הדירה בניגוד לחוק, השכרה, הוא יכול להיות בעיות מיסים גם בהקשר הזה. לא, וכל הדבר הזה, כשמדברים על נתניהו עם לכאורה הטבות שהוא קיבל בדמות סיגרים או בקבוקי שמפניה, אני מניחה שזה לא עולה יותר מהסכום שמרוויחים מפיצול דירות. אני אומר, זה נכון, זה גם זה אלמנט, ויש עניין של מס הרכישה, ויש המון המון סוגיות משפטיות שמתקשרות לזה. ואני חושב שהסוגיה באמת היותר משמעותית והיותר מרגיזה מכולם, זה אותו מכתב שראינו בסוף השבוע, שבו מנהלת המחלקה לאכיפת דיני מקרקעין בפרקליטות המדינה, בעצם מאיימת על התביעה העירונית בראש העין, ואומרת להם, אם תתעסקו עם ליאת בן ארי, אתם אולי צפויים לעבירה. אתם תהיו העבריינים, למה? כי אתם אוכפים את החוק. זה באמת מכתב בסגנון מאפיה. זה דבר שלא לגיטימי בשום פנים ואופן. כל הזמן מדברים איתנו, צריך לבודד את האכיפה, לדאוג שלא יהיה מעורבות של שיקולים זרים באכיפה. זה השיקולים הזרים. כאשר אדם מהבכיר בפרקליטות שעובד ביחסים קרובים עם ליאת בן ארי, מתערב ומנסה להלך אימים על התביעה העירונית בראש העין, שלא ימצאו את הדין ולא ימצאו את ההליכים בנושא הזה, זה מעורבות פסולה באכיפה. איתן. אני רוצה לארגן, קודם, זה אכיפה בררנית, וזה די ברור. אני רוצה דווקא להתקן שסגן ראש העיר, חנוך עוז, אם אינני טועה, שמשמש כיושב ראש הוועדה, הודיע והכין מכתב ואמר, אני התחלתי הליכים של הצירה של הנושא הזה, הוא בירור משפטי, וללא חשש, הוא אומר את זה במכתב גם. אני לא, למרות שקיבלנו איומים, אני ללא חשש הולך. ואני שואל, איפה הג'ינג'י? מישהו ראה את הג'ינג'י? איפה התנועה לאיכות השלטון? איפה ערוץ 12-13? איפה כל הדגלים השחורים שמדברים על יציבות שלטונית והגינות במשפט ושמירה על החוק בישראל? לאן הם נעלמו? לא, אין ספק שיש פה, וזה אולי מתקשר גם לסוגיה השנייה של עם פרקליט המדינה שי ניצן ועם דנינו. יש פה, כל הזמן מפחידים אותנו מסיטואציה של אוי ואבוי מה יקרה אם ניתן לפוליטיקאים להתערב בדין הפלילי. א', אני לא מתרגש מזה. בעולם אנחנו יודעים, התובע הכללי בארצות הברית הוא נבחר ציבור, וכך גם במחוזות השונים, וזה בסדר גמור, אני לא מתרגש מזה. אבל כל הזמן מפחידים אותנו מה יהיה הפוליטיקאים יתערבו באכיפה. אבל אפשר לחשוב כאשר הפרקליטות מתערבת באכיפה, כאשר היועץ המשפטי, כאשר פרקליט המדינה מתערבים באכיפה לטובת אנש, לטובת אנשי שלומם, אז שם זה לא בעיה? רק מהתערבות של פוליטיקאים אנחנו חוששים? כן. עכשיו בוא נצרף לזה, וזה לחלוטין מעניין לעניין באותו עניין, הכותרת שהייתה לנו קודם על המסך, האם הייתה התערבות של שי ניצן בסיפור, בעצם לסייע ליוחנן דנינו, בפרשייה שהייתה יכולה בעצם להפיל אותו. זה חשיפה של יואב יצחק בניוז וואן. אנחנו ראינו גם פולו-אפים שעשו, עשה ג'וש בריינר בארץ. אולי רק נסביר. טוב, האמת היא שיש שם כמה וכמה סוגיות די מורכבות. כלומר, יש פה גם את מה שנקרא את העבירה הראשונית כביכול, או לכאורה, של להודיע לדנינו שיש מידע לגביו, וזה בעצם שיבוש הליכי חקירה? רק נגיד, רק ככה נסביר, יוחנן דנינו היה בקשר מסוים עם פקודה שלו, שזה גם יכול להיות ניצול יחסי מרות. הייתה שם קלטת שבעצם הייתה יכולה להפליל אותו. שי ניצן לאוזני אחרים, נכון? עדכן אותו בזה שיש את החומרים האלה. אותו שיש חומרים, שזה בעצם, אם רוצים להגיע לחקר האמת, אתה לא אמור לגלות לאדם. יש קשר בין שי ניצן ויוחנן דנינו מהצבא עוד. יוחנן דנינו עזר לארגן מסיבת פרידה משי ניצן, כלומר יש ביניהם. יש קשרים. הקשר, ועוד משפט, ראש מחש שאלים המידע, אם אינני טועה מהנציב רוזן. זהו. אז זה כבר מה שנקרא בשלב ב'.
כמו שאמרתי, יש את השלב הראשון, שזה באמת, הבנתי אולי אפילו עוד מקרה נוסף, של העברת מידע לדנינו שלא הייתה אמורה להיות. זה מאוד מאוד מזכיר לנו גם את החשדות, או את הדברים שנאמרו בעניין מנדלבליט ואשכנזי, כלומר, שיש איזשהו קשר לא בריא בין החוקרים לבין הנחקרים, או הנחקרים הפוטנציאליים, ובכלל, הקשר בין הפרקליטות לבין המשטרה, הוא קשר שאנחנו רואים, הוא הולך ויש לו המון המון אלמנטים לא בריאים בו, כאשר אנחנו כולנו זוכרים את ועדת החקירה למחש, ששר המשפטים הקודם אוחנה רצה להקים ותקעו אותה. יש משהו מאוד מאוד לא בריא במערכת, ובעיקר אין גורם שיכול לחקור. זאת אומרת, כאשר שי ניצן פרקליט המדינה, אין, כולם מפחדים ממנו, כולם יש להם עסקים איתו, כולם צריכים אותו אולי אחר כך למינויים, או צריכים אותו אחר כך למכרזים, או שצריכים אותו שהוא יסתיר מידע שנוגע אליהם, תלוי כל אחד עניינו. אולי תסביר מה תפקידו של דוד רוזן בשלושת המקרים. ואין לנו גורם שיכול לחקור. עכשיו, דוד רוזן יכול... כמה דוד רוזן צריך להיות חזק ועצמאי? כמה הוא יכול להיות עצמאי? זהו, רוצה הוא יכול. אז כמובן שהנציבות, חוק הנציבות, מאוד מאוד מגביל את נציב התלונות. הוא לא יכול לעסוק בהמון, בהמון המון נושאים, הוא פשוט לא יכול לעסוק מלכתחילה, וכמו שאנחנו זוכרים, לא מזמן הוא אמר, שכל הזמן הפרקליטות אומרת שהיא משתפת איתו פעולה, אבל הוא אומר, לא ב-90%, ב-100% מהתלונות שאני מבקש לברר לגביהם, המשפט הראשון הוא, אין לך סמכות. אוקיי, וכל הסיפור... הדבר הזה דורש תיקון מערכתי יסודי, גם לגבי חקירות של המשטרה, גם לגבי חקירות של הפרקליטות, ואולי באמת אנחנו צריכים להקים איזשהו גוף חקירות שישב שומר השומרים, אבל... שהוא לא חלק מהמערכת משפט. הקיימת, כי הם פשוט לא יודעים לשמור על עצמם. כן, ובואו רק נגיד שאת כל הדברים הסופר חשובים האלה וסופר מעניינים האלה, כנראה שלא תפגשו בערוץ 12 ו-13, משום מה כל הסיפור הזה שיואב יצחק מפרסם כבר לפני שבוע וחצי, ועוד פרסם פרטים נוספים ביום שישי האחרון, לא נמצאים שם, על אף החשיבותם הרבה. אני חושבת שנשמע שהצמידו הבטחה. כן. זה אנחנו נשמע. זה אנחנו נשמע, יפמפמו לנו. תודה רבה לך, עורך הדין שמחה רוטמן, התנועה למשילות ולדמוקרטיה. אנחנו עכשיו לעניין אזרחי, ודיברנו הרבה על העמותות, ועל כל המגזר השלישי שנפגע בעקבות הקורונה. לצערנו הרב, אנחנו פה מאוד מאוד תמכנו, ככל שאנחנו יכולים בדרכים שלנו, במאבק העובדים והעובדות הסוציאליים. ועכשיו אנחנו רוצים לדבר על תוכנית שנקראת הילה, שעניינה חינוך מבוגרים בעצם, ותלמידים שלא הצליחו בתוך בתי הספר לעשות את הבגרויות, ולכן יש להם תמיכה, והדבר הזה נסגר. עובדי הילה זומנו לפיטורים, לשימוע לפני פיטורים, ואיתנו הלל ברור, שסיים את הלימודים שם. שלום לך, הלל. שלום, שלום, נעים מאוד. נעים אני מאוד. אני הלל, לומד בקידום נוער בתוכנית הילה בגלבוע, מועצה אזורית. בעצם אני רוצה לספר לכם על כמה דברים. אני לומד כרגע וסיימתי ללמוד שנה שעברה במקום מדהים שנתן לי הרבה הרבה הרבה... קשה לי קצת לבטות את עצמי. נתן לי הרבה הרבה יכולות. אתה עושה את זה מצוין. יכולות של בעצם לעמוד מול קהל ברגעים כאלה, ולצעוק למדינת ישראל, חבר'ה, תקשיבו, המקום הזה שימש לי כבית, ומשמש לעוד 7,000 ילדים כרגע במדינת ישראל, בית מדהים וגדול, וזה, לפי דעתי, הטעות הכי גדולה שאפשר לעשות, זה לסגור מקום כזה כרגע. מה בעצם, למה היית צריך את התוכנית הזאת? מה התוכנית הזאת עשתה עבורך? איך היא הצילה אותך? התוכנית הזאת בעצם עזרה לי, הקנתה לי כלים, שלא קיבלתי אותם במסגרת הרגילה. עברתי לשם בכיתה י' ובעצם את י' י' א' י' ב' העברתי שם. המקום הזה עזר לי להיכנס לשיעורים ולהוציא תעודת 12 שנות לימוד, שאני לא הייתי רואה את עצמי מוציא את זה בבית ספר רגיל. בעצם על פי זה שאנחנו לא לומדים 40 ילדים בכיתה, אלא לומדים 4-5 ילדים בכוון לאותו מבחן שאנחנו צריכים לעשות. וברגע שאנחנו מסיימים את הלימודים, עושים ישר את המבחן וממשיכים למקצוע הבא. זה בעצם, אפשר להגיד שבזכות הילה יש לך היום תעודת בגרות, שאנחנו יודעים כמה זה כרטיס כניסה הכי חשוב לעולם המבוגרים. יש לי תעודת 12 שנות לימוד, אבל אני יכול להגיד לך, לצערי שגם את זה לא הייתי מצליח במשרד החינוך הרגיל, במסגרת הפורמלית. יפה, הלל, מה התוכניות שלך לעתיד? כרגע שנות שירות, אחר כך צבא. איפה שנות שירות? כפר נער הירדן, אני הולך להתנדב עם ילדים ובעצם לשמח להם את היום.
מקסים. ואחר כך שירות, מה החלום שלך? להגיע למדור תגח ולהדריך סנפלינג. זה החלום שלי כרגע. להדריך סנפלינג נשמע לי מעולה. אוקיי, הלל ברון, תודה רבה שהיית איתנו. אני רק רוצה דבר אחד אחרון להוסיף, שאנחנו ביום רביעי מארגנים הפגנה גדולה מול כנסת ישראל, ונשמח שכמה שיותר ילדים יבואו ויעזרו לנו ויתמכו בנו, כי באמת, באמת, זה כואב לנו וכואב לעוד הרבה, ואנחנו רוצים לפתור את הנושא הזה בכמה וכמה דרכים. הלל, תודה רבה. אנחנו נשתדל לעזור במה שאנחנו יכולים. מצטרפת אלינו שירה חיית, מורה בהילה, שלום. שלום. את כבר זומנת לשימוע? היה אמור להיות לנו היום ב-5 שימוע קולקטיבי, אבל הגשנו אתמול בקשה לבית הדין לעבודה. הקפיאו תהליכים עד יום שלישי, אבל בגדול קיבלנו מכתבי פיטורים, כל המורים, כל מי שקשור לתוכנית. שימוע קולקטיבי זה קצת, זה הזיה, כי כל הרעיון של שימוע זה שבן אדם יגיד למה מגיע לו להישאר, קולקטיבי זה... בגלל זה, אני גם בוועד המורים, וכוועד עודנו למורים שאין צורך להיכנס, כי זה לא שימוע שבאמת יש צורך לקיים אותו, זה פשוט בעיה תקציבית. עכשיו, אני הייתי כתבת חינוך הרבה שנים בחדשות 2-12, ואני זוכרת כל הזמן את תוכנית הילה, נלחמת על הקיום שלה. אין בבסיס התקציב, תקציב מיועד לתוכנית הזאת? בגלל שאנחנו מורי קבלן, ככל הנראה, אנחנו תמיד, איכשהו אנחנו נגררים לשורה האחרונה. כל פעם שיש איזושהי בעיה, אנחנו הראשונים להיפגע. חוץ ממנו נפגעו עוד הרבה תוכניות, קרן קרב וכל מיני. פשוט אנחנו, כמו שהבחור המתוק הזה, הלל, שאני אפילו לא מכירה אותה, אבל הוא כמו כל אחד מכל התלמידים שלי, אורך 8 שנים שאני בתוכנית, אני מלמדת, אבל אנחנו תוכנית בסיסית. אם אין אותנו, אין לתלמידים לאן לחזור בעוד 3 שבועות. הם יהיו בבית במקרה הטוב, ברחובות במקרה היותר קשה, עושים שטויות במקרה עוד יותר קשה, ומסתבכים וכולי. לסיום, את אופטימית? אני מניחה שיש לך גם את האידיאולוגיה, שאת רוצה להציל את הילדים האלה, וגם זאת הפרנסה שלך. ברור. אני בתוכנית הילה בשביל התלמידים. פרנסה זה לא מפרנס, זה לא מתגמל כמעט, כי אנחנו לא בתנאים של משרד החינוך, ושם בשביל הילדים האלה. אני אופטימית, כי אני מקווה שאנשים יבינו שתלמידים לא צריכים להיות הקורבן של מאבקי כוח, ואני אופטימית, כי אנחנו משתדלים להילחם, ואני מקווה שידאגו לילדים האלה, כי הם חשובים לא רק לנו, אלא לכל עם ישראל ולכל המדינה הזאת. שירה חיית, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לך. ביום שישי האחרון הלך לבית עולמו הרב הדין שטיינזלץ, זכר צדיק לברכה. בן 83 היה בפטירתו, ואיתנו עכשיו מיכאל שרי, שלום. שלום, מיכאל אלוש. אלוש? אז מיכאל אלוש, מהנדס אווירונאוטיקה. והכרת את הרב שטיינזלץ ככה אולי חצי במקרה, ומאז הפכת להיות מתרגם של הספרים שלו לצרפתית. נכון. איך הייתה ההיכרות? כבר היה לפני 34 שנה, זה היה לפני שעלינו לארץ. הוא בא לטולוז להרצאה במיסטיקה של הרמב״ם, שזה כבר נושא לא צפוי. וכששאלתי אותו בתמימות מתי הוא מתכוון לבאר את הזוהר, כפי שהוא עשה עבור התלמוד, הוא התחיל לעשות עבור התלמוד, הוא ענה לי עם הרבה הומור שבשביל זה הוא צריך עוד 120 שנה. אבל הוא המליץ לי לקרוא ספר שאז יצא רק באנגלית ועכשיו יצא בעברית. הספר הוא 13 עלי השושנה. קניתי את הספר והמשפט הראשון כבר הפנית אותי. כשהוא מדבר על זה שהעולם הפיזי שלנו הוא רק מערכת של עולמות גדולות והרבה יותר רחבה שהם במדים אחרים של המציאות, אז ממש נפלתי... נפלת מהכיסא, כמו שאומרים. קראתי את הספר ואמרתי, נו, אני מחזיר את הספר לספרייה, לא, אני רוצה להישאר ולהידבק לספר הזה, ואז היה לי רעיון לתרגם, הייתי קם כל בוקר ב-5, ואחרי שנה, פגשתי אותו, נתתי לו את הטיוטה, וזה יצא, ומאז זה ממש, ממש כמו סמים, אני המשכתי לתרגם עד... אנחנו רואים תמונה שלך איתו, ממתי זה? כן, זה ממש ליום הולדת שלו לפני שבועיים. כן, וואו, וואו, וואו. תגיד, באמת שהוא גם היה הרב של הילדים שלי, ובאמת אנחנו גם היינו קשורים אליו, אתה יכול להבין... מה הקסם שלו? מה היה בו כל כך, כל כך שונה, מיוחד, שהדביק אליו הרבה מאוד אנשים? תראה,
חוץ מהמפעל האדיר נכון, של הספרים. אני מרגיש שאני כאן, אולי בגלל שהיה לי קשר אישי מאז שעלינו לארץ, ובאמת קשר, כמעט קשר משפחתי. אבל אנחנו, אני חושב שאנחנו עוד מעט נגלה את מספר האנשים לפעמים בלתי צפויים שהיה להם קשר איתו. והיכולת שלו להיות בקשר עם כל אחד ואחד, אני הייתי אפילו עד, זה הבאתי לו פרס נובל לפיזיקה, שהוא החזיק שיחה איתו שעה, הראה לו איך בתלמוד יש איזשהו רמז לתורת היחסות, ובאותו אופן הוא מסוגל לדבר על עם ילד בן ארבע, נכון. ולהתעניין למה שעושה בשיא הרצינות. למעשה, כשהוא היה בטולוז, אני הבאתי את הבן שלי, שהוא היה היום, הוא רב בקהילה באריזונה, והוא מתייעץ איתו כל הזמן וכו'. אבל הוא היה בן שבע, שאל אותו שאלה, אני עוד זוכר, בשיא הרצינות הוא ענה לו. אז זה באמת, אני חושב, אחד מהדברים שמאפיין לו. זה באופן אישיותי. ומה בתורה שלו הוא חידש? אז בתורה שלו, אני זוכר, כשהייתי הולך לשיעורים שלו כל שבוע, שיעורי של חסידות, וזה דברים של למעלה, כאילו. אז היה משפט שהיה חוזר כמעט כל שבוע, והוא אומר את מה שאנחנו, את הרעיון הזה, שהוא לא רק בעולמות העליונים. ואז הוא מוריד את זה, נותן משל, משל פשוט במדע, באומנות. היה לו תרבות רחבה מאוד, שהוא רכש כשהיה משמם לו בבית ספר, למה שהוא סיפר לי פעם, שהוא היה קורא קאנט ודקארט אז. אז היכולת שלו, והיה לו ציניות והומור. מאוד, מאוד. ואני זוכרת סיפור אחד שההורים שאלו בישיבה, איך תתמודדו עם עישון? אז הוא הוציא את המקטרת שלו. זה היה הבדיחה שלו להורים. אנחנו צריכים לסיים ממש, זה כל כך על רגל אחת, כל כך צריך להעמיק בדמות שלו. תודה רבה לך, מיכאל אלוש, שהיית איתנו, והספרים שתרגמת לצרפתית, כמובן מזכים את הרבים. אני יכול משפט רק אנחנו על חייבים לסיים, יש לנו מבזק חדשות ופרסומות. דוקטור איתן לסרי, תודה רבה על השעתיים תודה. האלה, היה מאוד מעניין כרגיל. זהו, שיהיה לכם ערב מצוין, אני אהיה איתכם גם מחר, לא בשעה הזאת, במהדורה המרכזית, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.